חזרנו אנחנו כאן בשוק מחנה יהודה עם הציבור כאן, עם רגע לפני שבת. אלי האופי, אתה ירושלמי, אתה יכול לספר לנו קצת על ההווי בשוק? קודם כל, מי שלא היה כאן עד עכשיו, חשוב שיבוא ימי שישי בבוקר ובצהריים, אבל לשמור להנחיות כמובן. שוק מאוד צבעוני, המטעמים, מה שיש לאנשים פה להציע, וחשוב מאוד להגיע דווקא בימים הללו תוך כדי שמירת ההנחיות, על מנת להניע את הכלכלה כמה שיותר, בכפוף להחלטת הממשלה. מה יוצא דופן בשוק מחנה יהודה? הגיוון, בעיקר הגיוון. זה לא רק גיוון אנושי, אלא גם גיוון קולינרי וירושלים. גיוון קולינרי וירושלים, אנחנו רואים פה אנשים מכל הארץ, פגשנו גם בכניסה לכאן. השוק הזה מקסים, אין מה להגיד. אחד המקומות הכי אהובים עליי במדינה, אני חייב לומר. כן, כי אתה רואה כאן את כל עם ישראל, אתה רואה כאן את כולם יחד. נגענו קודם בנושא של מחאה ליד מעון ראש הממשלה. היום המשטרה מוציאה הודעה לתקשורת על המחאה הזאת, היא מוציאה כמה שעות לפני, מספרת לנו לתקשורת שאישרו להם להפגין עד 11 בלילה, אבל לא מאשרים להם לישון במקום. עכשיו אני לקחתי את זה צעד נוסף. אני לא זוכר שמשטרת ישראל אי פעם הוציאה לנו לתקשורת הודעה על הפגנה של הימין. היא מוציאה תמיד על הפגנות שמאל, זה נראה משהו כמו לקדם את זה. על כל הפגנות השמאל שהיו, יש הודעות מקדימות של משטרת ישראל, באופן קבוע. לא מפתיע אותי שום דבר לגבי משטרת ישראל. אמרנו כבר, משטרת ישראל היא לא המשטרה של עם ישראל ולא של מדינת ישראל, היא משטרה של פרקליטות. דרך אגב, זה לא אני אומר, זה השר אוכל... אולי בוא נגיד ההנחיות שהם מקבלים, כי השוטרים, אתה יודע, השוטרים הם למען עם ישראל, כולם עושים את העבודה. השוטרים הם מקסימים, אבל הנקודה היא, זה לא השוטרים עצמם, השאלה היא ממי הם מקבלים את ההנחיות. הם בסדר גמור ברמה האישית. אני מדבר עכשיו על צמרת המשטרה שמקבלת את ההוראות שלה בכלל מהפרקליטות, בפרקליטות המדינה. והדברים הדברים נחשפו, אגב, אני חייב לומר לך, הסיפור הזה שדיברנו עליו עם אפרים שמיר, אתה זוכר לפני שבועיים, משהו כזה, הסיפור הזה עם אפרים שמיר בעצם היה איזשהו טסט קייס לראות מה יקרה. אלו באופן מוזר, אדם שקורא לרצח ראש הממשלה שלוש פעמים, לא עושים לו שום דבר, אפילו לא נחקר. ולכן מה שקרה היה שאני פניתי אז למפכ"ל, עד היום אגב, לממלא מקום המפכ"ל, עד היום לא פנה אליי, פניתי לאוחנה, אוחנה חזר אליי, דיבר איתי, ואפילו הוציא מכתב לממלא מקום המפכ"ל ולא יאמש, אמר להם, תקשיבו, מה הולך פה? אני רוצה להבין למה לא מטפלים בנושא הזה. ודרך אגב, דבר מאוד מעניין, השר אוחנה בעצמו עלה בעצם יפנה להנחיה שנקראת 14-12, הנחיה של פרקליטות המדינה. מסתבר שפרקליט המדינה מתישהו החליט שמהיום והלאה, שורה ארוכה של עבירות שקשורות כביכול בחופש הביטוי, אי אפשר יותר לפתוח נגדם בחקירה אפילו, אלא צריך ללכת לקבל אישור של מישהו מהפרקליטות. בוא ניתן לו שם לאיש הזה, לאיש הזה קוראים נורית ליטמן. דרך אגב, כן. מנדלבליט בסך הכל דחליל, שמחרב עומנים איזה ארבעה משנים שנדבר עליהם בהמשך, ליטמן זו שאחראית על העבירות האלה. מסתבר שהליטמן הזו לא בכלל החליטה שאפריים שמיר זה בסדר, יכול לקרוא לרצח ראש הממשלה, בוקינה יכול לקרוא לתקור את משפחת ראש הממשלה, אחד שקוראים לו אופיר קופל, מה גם יכול לקרוא, ויש שורה ארוכה של אנשים, עכשיו עמדורסקי וכו'. לעומת זאת, אנשים מהצד השני נעצרים מיד על דברים מאוד פעוטים. עכשיו מסתבר שהיועמ"ש, הנה סוף סוף היועמ"ש השיב למכתב של אוחנה, ומה היועמ"ש המדהים כותב לנו? אתם פשוט לא מאמינים. הוא פשוט, אתם צריכים לקרוא את המכתב כדי להבין מי מנהל את המדינה. ובכן, השר אוחנה מתייחסים להם כמו אל ילד קטן, שמתעניין מה לעשות. שיגיד תודה שבכלל עונים לו. שיגיד תודה שעונים לו, זה יפה, אחרי שבוע. ואז כותבים, אז כותב לו יועמ"ש, תראה, אני מבין שאתה רוצה, יש לך השגות על הנחיה 14-12, ואתה אומר שהיא לא מקובלת על יחסים לבשר, אומר ליועמ"ש שהיא לא מקובלת עליו. ואז אומר לו יועמ"ש, אני, לאור בקשתך לבטל את הנחיית פרקליט המדינה, בחנתי את האמור בה, מצאתי כי אינה משקפת הדין ואני סומך את ידי עליה. כלומר, תקשיב, אתה לא תגיד לנו שום דבר, נמשיך איתה. עכשיו, המדהים בכל הסיפור הזה, ששואל השר אוחנה בצדק, אומר, תקשיב, מכוח מה אתם מוצאים את הנחיות האלה? כתבו מכתב שלושה עמודים, לא ענו לו. ואני אומר לכם, רבותיי, אזרחי ישראל, אין שום תוקף להנחיות האלה. איזה מישהו פעם, איזה פרקליט מדינה, גנב את הסמכות לכתוב הנחיות, בהתחלה על עניינים טכניים. והיום, הפרקליטות באמצעות ההנחיות האלה גנבה את הסמכות מהמדינה, ולמעשה מנהלת, עקפה את החוקים, והיום למעשה כדי להגיש איזה כתב אישום בהמון המון מקרים, אתה צריך את האישור שלהם. והם אוכפים באופן בררני, הם רודפים אחרי אנשים. תשמע, בועז, הדברים האלה הם מאוד מאוד חמורים. אני רוצה להגיד לך שהעובדה שהפרקליטות לא נתנת תשובות, ולא אומרת לנו מה קורה, מידע שיש שם חור שחור, איזה משהו כזה, מין סטייל כזה, משטרה חשאית. יש לנו איזה משטרה חשאית כזו, איזה משהו כזה ששולט במשטרה. ואנחנו לא מבינים מה קורה שם. והשר עצמו כבר לא יכול, וראש הממשלה נרדף על ידם.
לכן אנחנו נמצאים כאן בסיטואציה חמורה מאוד. כן, אתה מדבר על הנחיות שהן לא חוקיות. נכון. לא זה, אז מה, אז לא חוקי, לא חוקי, אבל מי ששואל את ראש הממשלה, מי ששואל את... את הכנסת הנבחרת כאן, הרי מנדלבליט בסופו של דבר קובע את הכל. בסופו של דבר מנדלבליט עושה מה שהוא רוצה. תזכרו גם שהוא לקח לעצמו תפקיד שלא היה לפני זה, בצורה מאוד שנויה במחלוקת. אני רק תוהה אם לא ימצאו עכשיו מפכ"ל חדש, האם מנדלבליט ימנה את עצמו גם למפכ"ל בפועל. זו שאלה שעולה. יבוא ויגיד, יש כאן איזשהו וקום שצריך למלא אותו, הואיל ואנחנו לא משיגים איזשהו מועמד מוסכם, זו גם שאלה. זה לא יכול להתנהל יותר בצורה כזאת. סימני השאלה עולים בהרבה על סימני הקריאה, והשאלה מה הלאה? זו שאלת השאלות, כי אנחנו באים בטענות כל הזמן, מעלים פה סוגיות, השאלה מתי שמים לזה סוף, מתי עושים סדר, ואיך עושים את הסדר הזה, נראה שכרגע אנחנו די רחוקים ומתוסכלים. כן. בוא נחזור רגע לנושא של ההפגנה, כותב לי כאן גידי על ההפגנה הזאת, איך מאשרים אותה בכלל, והוא לוקח את זה לצד הבריאותי. אנחנו ממש בדקות אלה מתכנסים ומדברים מה לעשות בממשלה, איך ועדת השרים, איך להתקדם הלאה, איזה עוד הגבלות לעשות כדי שהתחלואה לא תגדל הרבה יותר, והפגנות של 2,000 איש, 600 איש, 500 איש, מאשרים כאילו הכל בסדר. תשמע, זה היה מטורף, אני ראיתי את התמונות שם. אבל אני מדבר על מה היה, אני מדבר על מה שקורה עכשיו. כן, אני לא ראיתי את התמונות עכשיו. לא משנה, 100 איש, 200 איש זה מעבר לנהלים הרגילים, והפגנות מאפשרים. נכון, והחובה של המשטרה זה לאכוף את ההוראות של הקורונה על אותם אירועי הפגנה. זה שהיא לא עושה את זה, זה שוב, עוד פעם אני אומר, זה אותו סטייל, כן, למעשה... לא אוכפים את החוק שכביכול קשור בחופש הביטוי. אנחנו רואים את זה כל הזמן כשלצד השמאלי של המפה, כן? לצד הפוסט-ציוני של המפה, נותנים לו הנחות כל היום, כי המשטרה נשלטת, אנחנו יודעים איפה נשלטת, נשלטת על ידי הפרקליטות שמקבל הוראות מהחונטה של בג"ץ, זה ברור. ויושב שם אחד שקוראים לו אהרן ברק למעלה. הם כולם עושים את מה שהוא אומר להם. ומאחר שהם רוצים כרגע... או את רוחו יותר נכון, שנחת כבר לפני שנים. נכון, לא יודע אם זה אמירות היום, הם כבר לא צריכים שיגיד להם, הם יודעים לבד מה לעשות. אתה יודע, יש כתות כאלה שברגע שאפילו הגורו של האמת, יש כתות יכול להראות לך, הגור הוא מת, עדיין הקאט עושה את אותו דבר, שנים על גבי שנים, זה לא קשור. ה-DNA שברק נמצא כבר בתוך הקאט הזו, והקאט הזו יש לה מטרה מאוד מסוימת. זה לא קאט, זה לא קאט, צריך לומר את הדברים האלה, זה לא קאט, אבל אני חייב לי, בנושא של ההפגנות האלה, מדוע מאשרים הפגנות עם כמויות כל כך גדולות של אנשים? אני לא רוצה להשתמש במילה של טרור או משהו כזה, אבל הדבר הזה מפיץ מחלות. אני מאלה שבאמת מאמינים בדיפ סטייט. ושאלת עצמך, מדוע לאנשי שמאל כן מאשרים ולאנשי ימין לא מאשרים? מדוע יש דין אחד לאנשי שמאל ודין אחד לאנשי ימין? אני חושב שזה חלק מאיזשהו מאמץ לבטל את דין הבוחר. ואז מוסיפים עוד דבר ועוד דבר ועוד דבר. כלומר, זה חקירות נגד נתניהו בצורה מאוד בעייתית, ספק חוקית. כמובן שהתקשורת עומדת לצד השני, וגם הדברים הללו, המטרה היא... ליצור איזשהו עוד אמצעי לחץ. ניסינו דרך הקלפי, לא הצלחנו. ניסינו דרך האשמות כנגד ראש הממשלה, לא הצלחנו. ניסינו להביא את בית המשפט העליון שהתערב בעבודת הכנסת, גם לא עבד. ולכן אנחנו נביא, כמו שאני רואה את זה, יש כאן איזשהו ניסיון, אתם לא קוראים הארץ, אני במקרה קורא הארץ, יש כאן איזשהו ניסיון לעשות רומנטיזציה להפגנות הללו, כמו ב-1968 בפריז, מה שהיה בשנות ה-60, ולעשות איזושהי אדפטציה למדינת ישראל על מנת לעודד אנשים לצאת החוצה. לשמחתנו, הם עדיין מיעוט. לשמחתנו, נתניהו עדיין ראש ממשלה. לשמחתנו, אין להם ציבור. כמו שכתבה היום, נדמה לי, גלי דיסטל אטבריאן, הם תמיד מייצגים את העם, אבל איפה העם? איפה העם בהפגנות שלהם? הפעם זה לא עובד, כי זה לא אותנטי. התחושה המבין את זה, זה לא באמת הפגנות של אנשים על רקע כלכלי. זה הפגנות על רקע פוליטי שמנסות להסוות עצמן על רקע כלכלי. נכון שיש שם גם אנשים שנפגעו, אבל האנשים האלה בעצם מוזרמים והולכים אחרי אנשים שבעצם המטרה האמיתית שלהם זה להשתמש בהם ככלי פוליטי. וזה לא עובד. הנה, אנחנו זוכים 2011 את הפגנות של דפני ליף, התקשורת הצליחה להוציא איזה מאות אלפי אנשים לרחובות, היום היא לא מצליחה, התקשורת מתה להוציא, אנשים לא יוצאים, זה לא עובד, וזה גם לא יעבוד להם. ודרך אגב, אני רוצה להגיד משהו מאוד חשוב על הנושא של האלימות שמפעילים. האלימות של השמאל הפוסט-ציוני זה תוצאה של תסכול.
הם מבינים שזה לא תופס, ולכן הם מקצינים את ההתנהגות שלהם. זה רק מוכיח את הכישלון שלהם. אז רבותיי, זה לא יעבוד להם, זה לא יעבוד לכם, ואתם תראו, אתם מהר מאוד אתם תתקלו, כשכל תהיו יותר אלימים יותר, עוד יבואו פחות אנשים. זה לא יעבוד. גולן נגר כותב כאן שאלה שעומדים מאחור לא שומרים במרחק, אז חבר'ה, קצת מרחק לפי הנהלים, 2 מטר, אנחנו מחויבים, אין מה לעשות, בריאות, רק בריאות לכל עם ישראל, זה מה שחשוב. אני אגיד לכם, אני אומר לכם מה הסיפור של ההפגנות האלה, ומדוע אותם מאשרים את ההפגנות האלה ולא עוצרים את הסיפור הזה. ואני אומר את זה לך, יולי אדלשטיין, ולך, אדוני ראש הממשלה. תפסיקו לפחד. הם פשוט חוששים. הרי הכלים בידיים של ראש הממשלה, הכלים בידיים של שר הבריאות, הם אלה שקובעים מהי המדיניות, ואלו הגבלות חלות. והם אלה שצריכים ולבוא ולומר, אין הפגנות, לא ימין ולא שמאל. אם לא יכולים לבוא לבית כנסת יותר מ10 אנשים, זה מה שמדברים עכשיו, לא יכול להיות שבחוץ יפגינו 500 או 1,000 או 5,000 יחד. ולכן, אדוני ראש הממשלה, וגם אתה שר הבריאות יולי אדלשטיין, תפסיקו עם הפחדנות שלכם. אז יגידו שזה בגלל המשפט. מה זה משנה, יגידו במילא. אתה יודע אבל מי יגיד? אבל את ההפגנות האלה אסור לכם לקיים. מי שאשם בהפצת המחלות אחר כך, זה שניכם. זה לא אלה שמתכנסים, כי אתם מאשרים. אז תיקחו את זה בחשבון, צריך לומר את הדברים האלה. אתה יודע אבל מה אני צופה בו אז? שהם יגידו את זה, מה שאתה אומר, ומי כמובן יצוץ לו פתאום ויגיד, לא, לא, יש חופש הפגנה. אתה יודע מי, אתה יודע מי, נכון? שיגיד, מעביר את האישום אליו. יפה, זה מצוין. בסדר, אבל הם צריכים לבצע את המהלך הזה. הם צריכים להגיד ולזרוק לו את הכדור שהוא יגיד, ואחר כך יזרקו עליו את האשמה. הם צריכים לבצע את המהלך הזה. להדגיש כאן, בספרד הרי זה המדינה שככל הנראה עם הכי הרבה מתים מנגיף הקורונה. לא הרבה אנשים יודעים איך הכל התחיל. בשמונה במרס, יום האישה הבינלאומי, הפגנות במדריד, בעידוד הממשלה, בעידוד התקשורת, בספרד יש ממשלת שמאל קיצונית, בתמיכת הקומוניסטים. 100,000 למשל מפגינים במדריד, זה מה שהפיץ את המחלה בספרד. ראינו מה התוצאות של זה. נדמה לי שהמפגינים משמאל, זכותם להפגין, ישראל היא מדינה דמוקרטית, אבל הם לא שומרים על הכללים, לא שומרים על ההנחיות, והקורבנות, אנחנו מקווים שהם לא יגיעו, זה יהיה אנחנו. כן, רויטל פליישמן כותבת כאן, אילן, תסרבו להישמע למנדלבליט. אנחנו לא קוראים לזה, אבל אני הצעתי משהו, ואני אמרתי את זה גם לשרים ולחברי כנסת. אתם צריכים לסרב לשתף איתו פעולה. אני לא מדבר על להישמע, יש לזה משמעויות אחרות מבחינה משפטית. אני מדבר לסרב לשתף פעולה. אם אין לכם בו אמון, אז איך אתם יושבים איתו בישיבות? מה הוא ציפה היום? הוא נעלב היום שלא הזמינו אותו. היום לא הזמינו אותו, אז הוא כבר אמר, אני כבר יוצא. מה, אבי נעלבי, מה הסיפור פה? אבל אני אומר ככה, אני מסכים עם רויטל אגב. אני חושב שצריך לשבור את הכלים, אין ברירה, בועז. תקשיב, אתה צריך להבין שהמערכת המשפטית בנתה לך איזה פלונטר כזה. אבל כשאתה אומר לשבור את הכלים, אתה מתכוון לא עם החלטות של בגץ, אלא של מנדלבליט. לא, אני גם מדבר על... לא, בוא נבין רגע. בוא נחלק, אתה יודע, יש חוק בישראל. אני רוצה לומר, רגע. נכון שיש חוק, אבל כשבגץ עובר על החוק, קודם כל אנשים צריכים להטמיע את הרעיון שבגץ יכול לעבור על החוק. בוא נתחיל בועז עם זה שזה הבעיה הראשונה של אנשים. הם חושבים משום מה, הם קנו את השטות הזו שבגץ לא יכול לעבור על החוק. רגע, והכנסת כן יכולה לעבור על החוק, וראש הממשלה כן יכול לעבור על החוק? כמו שבגץ, כמו שהכנסת והרשות המבצעת, הם רשויות מרשויות הדמוקרטיה, כך גם בגץ. לכן כפי שהם יכולים, הם יש להם סמכות מוחלטת, גם לבגץ. הם יכולים לעבור לחוק, גם הם יכולים לעבור לחוק. זה בדיוק הבסיס של הדמוקרטיה, זה קרה בארצות הברית, וכאשר בגץ עובר על החוק, צריך לסרב, וככה לתחום לו את הגבולות. ומה הגבולות, מה הבסיס של בגץ, בועז? הבסיס של בגץ, קודם כל, שאנחנו מדינה דמוקרטית, אבל ציונית. זה מוסד ציוני, זה מדינת העם היהודי. אמר השר אוחנה שלא כל דבר צריך לקבל שבגץ אומר. נכון, הוא צודק ב-100%. השר אמר את זה, אבל אחר כך החזירו אותו ככה לקרקע. כן, אבל אני בטוח שהוא התכוון והוא צדק כפי שהוא אמר את זה. אבל אני חייב לומר, אנחנו רוצים לראות את כל חברי הכנסת, את כל השרים וחברי הכנסת אומרים את זה. מספיק כבר לפחד, להפסיק לעשות את החישובים האלקטורליים. אתם צריכים לייצג אותנו, את העם. אנחנו בסכנה חמורה, כי הקבוצה הזו של אנשים בבגץ, יש להם מטרה נורא ברורה. הם רוצים לפתוח את השערים ולהכניס לפה באינסוף מוסלמים, כמו פסק הדין של מילת נשים, כמו איחוד משפחות, כמו מסתננים, דיברנו על זה. לכן כל ילד פה בסכנה. ואם הנבחרים שלנו לא ידפקו על השולחן ולא אבל נגיד, נשתה שמילה מרדו במרכאות, הכוונה שלי לא למרד במובן הזה. הכוונה שלי להגיד, סליחה, עד כאן, יש החלטות שאנחנו לא נבצע. פעם אחת תסעו את זה, אתם תראו שתחזירו אותם לגודל הטבעי שלהם. ואז יתחיל השינוי. טוב, זה מאוד חשוב. אני חושב שהשינוי הזה יכול להתחיל רק בקלפי ולא בצורה כזאת. כן, אלי. אוקיי. כן, מה שחשוב לומר, יולי אדלשטיין, שר הבריאות, היה הראשון שבעצם אמר לבגץ, אתם לא תקבעו לי. אתם לא תקבעו לי. והשאלה, מה שחשוב לומר, אילן, זה אנחנו צריכים לחוקק את פסקת ההתגברות. נכון לעכשיו, אנחנו במצב חירום, קורונה, אתה לא יכול לעשות את זה. אבל לקראת הבחירות הבאות, שאנחנו לא יודעים מתי הן יהיו,
פסקת ההתגברות היא מאוד מאוד חשובה במובן הזה שהיא תסייע לנו להחזיר את המצב לקדמותו לפני חוקי היסוד של 1992. אני לא נגד חוק יסוד כבוד האדם וחירותו וחוק יסוד חופש העיסוק, הם מאוד מאוד חשובים, אבל צריך לאזן אותם. חוק הלאום למשל איזן אותם. דבר שני, הייתי מבטל גם את זכות העמידה, כמו שאתה כמובן מכיר, והייתי מחזיר את המערכת לנורמליות. כלומר, הפוליטיקאים שלנו נבחרו, הם מבצעים את המדיניות, בגץ לא מבצע המדיניות, אלא הוא רשות שופטת. זה המצב האידיאלי ביותר. ככה מדינת ישראל התנהלה במשך שנים, התנהלה בצורה טובה. יש פה מצב אנורמלי שצריך פשוט להחזיר אותו לאחור. ואני אוסיף רק שיש דבר ראשון לפני כל הדברים, וזה ביטול שלטון היועצים המשפטיים. לא יכול להיות מצב, לא יכול להיות מצב שיועץ משפטי כלשהו, בטח לא יועץ משפטי לממשלה, הוא נמצא מעל השרים או מעל ראש הממשלה. אלה משרות אמון, הם יועצים בלבד. כמו שראינו כאן במכתב הזה, הוא בכלל לא יועץ, הוא ראש הממשלה. וראשי הממשלה והשרים אין להם שום סמכויות. דרך אגב, הסמכות פה של אנשים ברחוב שמסתובבים סביבנו הם כמו הסמכות של השרים כרגע. זה אותו דבר, זה הזוי. אנחנו, כמובן, ברגע שנטפל בנושא של השלטון הזה, ודרך אגב, אפרופו פסקת ההתגברות שאתה אמרת, אני דיברתי על זה מספר פעמים, פסקת ההתגברות היא מאוד מסוכנת, ואני אומר לך מדוע. כי ברגע שאתה מנסה לחוקק אותה בזמן שבגץ שולט, והמערכת המשפטית שולט, מתחילה להתעסק לך בחוק, מיד מתנים אותה בזה שיהיה רוב מיוחס, ולמעשה אתה למעשה מבסס ובעצם מבטן את העוצמה של בגץ, נותן לתוק חוקי. אסור לעשות את זה. אנחנו צריכים לעשות חבילת חוקים. אני אומר לך, חבילת חוקים שנועדה להחליף את כל מערכת המשפט מהבסיס. למשל, זכות העמידה היא דבר מאוד חשוב. ביטול השלטון היועצים המשפטיים זה מאוד חשוב. קביעת סמכויות מאוד מוגדרות לבגץ, אבל זה חייב להיות בחקיקה שלמה מלאה. אם אתה תעשה משהו חלקי, אתה תחזק אותם. ותבין, החבר'ה האלה לא רואים בעיניים. הם לא מכירים בכלל דמוקרטיה, הם לא דמוקרטיים. כל המטרה שלהם זה להשתלט, להשליט פה דיקטטורה, ולקחת את המדינה שלנו ובעצם למלא אותה במוסלמים. חד וחלק, ואני לא מתבלבל במה שאני אומר. אילן, וכדאי, השאלה רגע, ושנייה, וכדאי שכל העם ישים לב למה שאני אומר בנקודה הזו. אנחנו כולנו בסכנה מהם. זה לא סתם איזושהי דיקטטורה. זו דיקטטורה פוסט-ציונית, היא מאוד מאוד מסוכנת. ולכן אנחנו חייבים ומחויבים. הבחרים שלנו חייבים לפעול בתוקף, בצי העוצמה, כולם, לשנות את המצב הזה. השאלה היא מה קורה כשגוש הימין בעצמו לא מאוחד. אני אתן לך דוגמה. דיברת על היועצים המשפטיים, אז שר המשפטים אמיר אוחנה, באותו חבר כנסת, הביא את חוק היועצים המשפטיים. שהיועץ המשפטי יהיה מינוי שאיננו בא מהיועץ המשפטי לממשלה, כן. אלא כל שר שנבחר על ידי העם. ומי הכשיל את זה, אתה יודע? הילד שקד, אני יודע. הילד שקד שלה, נו יפה. אני יודע, אותה אחת שמייצגת את עצמה. נכון. ולכן כל עוד אין גוש ימין מאוחד, מה שנקרא גוש אחד קוהרנטי, זה יהיה מאוד מאוד קשה. זה הלקח שלנו לקראת הבחירות הבאות. נכון. טוב, כותבת כאן אילנה, קודם כל אני רק אעדכן אתכם שכרגע ליד מעון ראש הממשלה הדליקו שם לפידים, בואו נראה לאן זה יתפתח. וכותבת כאן אילנה, מדוע לא מפרסמים את הקלטות מנדלבליט, את הסיפור הזה, והיא כותב ומוסיפה בספטמבר, בספטמבר יחול עליהן חוק התיישנות. אז א', לא נכון, המידע הזה שיחול עליהן חוק התיישנות זה לא נכון, על קלטות גם לא יכול לחול, על תביעה או על, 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 על חקירה או על, על דברים כאלה כדי לפתוח בחקירה, אבל זה גם לא נכון, המידע הזה כבר עסקנו בזה, אבל אני חייב לומר לכם משהו, כבר שמעתם את המערכת המשפטית אומרת שמה שיש בקלטות לא מפריע להם, זה לא מעניין אותם, הקלטות האלה זה יותר עניין ציבורי ועניין שהדגים שאני מגדיר כל הזמן, חברי הכנסת והשרים שהיום יודעים מה קורה שם בדיוק, הם מדברים איתי ומכירים את החומרים ואת הציטוטים, הם היו צריכים לעצור את המצב. אנחנו לא מצפים שהמצב הזה ייעצר על ידי המערכת המשפטית. עוד שנייה, עוד מעט אנחנו נוסיף, כי אנחנו צריכים לצאת להפסקה. אז זה בעניין הזה. אחרי זה אני אקריא לכם כאן ציטוטים ממכתב שמקבלים היום תושבים בשכונת רחביה בירושלים שמתלוננים על כל ההמולה והבלגן. מה עונה להם המשטרה בעניין הזה? במילה אחת, הזיה. בשתי מילים, הזיה גדולה. עוד מעט אחרי ההפסקה הקלה, מיד כאן משוק מחנה יהודה בירושלים. אנחנו כאן בשוק מחנה יהודה בירושלים. שוטרים הגיעו לכאן ועושים את העבודה שלהם, בדיקת מסכות על פי החוק. צריך לומר שבסך הכל מי שמסתובב כאן בשוק, יש משמעת גבוהה. כן, אין ספק, אין ספק. רציתי אגב ברשותך בועז להתייחס למה שאתה אמרת מקודם, להקלטות של מנדלבליט. כן. אני אגב סבור, בוא רגע נחשוב מה קורה. יש היום צו איסור פרסום, וכביכול המערכת המשפטית לא מאפשרת לנו. בוא רק נאמר שצו, נזכיר למי שלא יודע,
צו איסור פרסום שמתחדש כל הזמן כבר שנים. שמתחדש כל הזמן שנים, בדיוק. עכשיו, מה קורה? כתוצאה מהצו פרסום, איסור פרסום, לכאורה מונעים מאיתנו את פרסום הקלטות. עכשיו, בוא נניח מה קורה אם מישהו היה מקבל אומץ ומפרסם את הקלטות. אז אני אומר לכם, זה היה לוקח בדיוק 3 ימים היום מדברים על זה, נכון? ואחרי 3 ימים כולם, המערכת המשפטית אומרת הכל בסדר, לא מצאנו שום בעיה, היה עובר עוד קצת זמן, כולם משוכחים מהסיפור, נכון? דווקא העובדה שיש צו איסור פרסום ולא מפרסמים, יוצרת לדעתי למערכת המשפטית הרבה יותר נזק. כי כל הזמן מדברים על זה, כל הזמן מתעסקים עם זה, כל הזמן זוכרים שיש צו איסור פרסום שעוצר לפרסם את הקלטות, כולם מבינים שהן מאוד חמורות, ולכן אני דווקא מאוד שמח על הצו איסור פרסום הזה. בוא נמשיך לא לפרסם, בוא נמשיך לרדוף אחרי מנדלבליט ואחרי הפרקליטות, זה מצוין. כן, אני אומר שגם זה יתפרסם כאחד שמכיר את החומרים ושמע חלק נכבד, גם אם זה יתפרסם כבר המערכת המשפטית כבר אמרה שהם שמים על זה קצוץ. היא תדע איך, מה שנקרא, לנטרל את זה, אבל בוא, אז אני רוצה להזכיר לך אבל משהו אחר, שלנו יש את הכוח, לנו יש את הכוח לשים את זה על סדר היום כל הזמן. בניגוד לעבר, שלא היו רשתות חברתיות, הערוצים המיינסטרים סיננו את כל המידע, נקרא לזה הלאומי או של גוש הימין, היום זה כבר לא יעבוד להם. כלומר, הרשתות החברתיות, קחו למשל את ערוץ 13, ערוץ 13 עומד ליפול, הוא לא היחידי. הרשתות החברתיות שינו לחלוטין את השיח, ואני מניח שגם בנושא הזה. בואו תחשבו, מה היה לפני, לצורך העניין, אני אתן לך דוגמה קטנה שעלתה לי לא מזמן. אתה זוכר שראש הממשלה נתניהו אמר לרב כדורי, השמאל שכח מה זה להיות יהודים. איזה רעש גדול היה. עכשיו, כשאתה שומע את ההקלטה המלאה, אתה אומר, הוא אמר דברים מאוד לוגיים. השמאל שכח מה זה להיות יהודים, הוא חושב שהגויים יגנו עלינו. וכשאתה חושב לעצמך, זה מאוד הגיוני מה שהוא אמר. מה עשה התקשורת הישראלית של אז? היא לקחה חצי משפט ועשתה ממנו חוכה והתלולה. זה לא קיים יותר, וצריך לזכור את הפרט הזה. כן, בהחלט חשוב. אני שומע שם שבמחאה כנראה חוסמים שוב את הציר, ומתחילה שוב איזה חגיגונת קטנה שם. מקווה שמשטרת ישראל שם תדע להיות עם ידה לעליונה, כפי שהבטיח השר אוחנה. במסיבת העיתונאים שלו אמר, אתם תראו בקרוב את השינוי. אז אנחנו מקווים לראות את השינוי. בוא נראה. ואתה יודע מה צריך להיות השינוי? פשוט לתת לשוטרי משטרת ישראל לעשות את העבודה שהם יודעים לעשות. נכון. לא צריך יותר מזה. הם יכולים בקלות, בקלות רבה מאוד לפתור את הבעיה. הם יודעים לעבוד יופי, והם יודעים להיות בכל מקום. הם עושים עבודה מאוד קשה, מאוד קשה. אני, אתה יודע, אני מסתכל כאן על השוטרים שהולכים כאן, ואני באיזשהו מקום ככה, לא רק שמחבק אותם, גם חושב, אתה יודע, מנסה להיכנס להם ללב. הם צריכים להסתובב, להגיד לאנשים לשים מסכות, וגם לקנוס את מי שעובר על החוק. ובימים האלה לקנוס מישהו זה הדבר הכי קשה שיכול להיות. אני מדבר על פקחים, עם כלבים וצועה ואו חניות, אנחנו מכירים את כל הדברים, גם להם לא נעים. צריכים לעשות את העבודה. אבל בתקופת הקורונה לקנוס מישהו ב-500 שקלים, מבוגר, לא מבוגר, צריך באמת גם להסתכל מהצד של שוטרי משטרת ישראל. זו עבודה קשה מאוד, לא הייתי רוצה להחליף אותם, לא הייתי רוצה להיות במקומם. צריך לקחת גם את זה בחשבון, אלי. נכון, וצריך לומר תודה לשוטרי משטרת ישראל מהצד השני, שעושים לילות כימים על מנת לשמור עלינו, ועל מנת לשמור על הסדר הציבורי, צריך לומר את זה גם. לנו כמובן אין שום טענות לפי השוטרים עצמם, זה ברור. לא, טענות אין לנו, אנחנו, כשיש משהו ספציפי, נקודתי, אנחנו מדברים עליו. אבל בואו, רגע, אני רוצה לספר לכם, תושבי האזור שם ליד מעון ראש הממשלה, פנו למשטרה על הרעשים, על הבלגן, על החניות, על המדרכות, על שלטים, על העצים, על שינוי החיים שלהם בצורה דרסטית, איכות החיים שלהם שם. ראינו השבוע ליד מעון ראש הממשלה שלשום זוג מבוגרים כבני 85, בנימין ושפרה גליקמן, אנשים נפלאים, דור 5 בירושלים, גרים שם 20 ומשהו שנה. והוא אמר, שקלתי לעזוב פה את המקום. הבן אדם שרוצה לחיות במקום הזה, נמצא במקום הזה, פשוט מדהים. עכשיו, תראו מה התשובה שהם מקבלים התושבים לפנייה שלהם. בין השאר, כותבת להם משטרת ישראל, במקביל לפנייתך, היא כותבת לפונה הראשי, התקבלו פניות ותלונות רבות מצד המפגינים ותומכיהם, כנגד ההקבלה לכאורה של זכות המחאה. זאת אומרת, אתה התלוננת בסדר, אבל תדע שיש גם תלונות מנגד. אנחנו צריכים להקשיב גם לאלה שעוברים עבירות. כך אומרת המשטרה. ממש כתוב, אתה רואה שחור על גבי לבן. עוד נציין, הם מדברים עוד על עוד דברים שהוא מתלונן שם, אבל עוד נציין כי חלק בלתי, שימו לב, אתה ירושלמי, שים לב, חלק בלתי מבוטל מהטענות הפועלות במכתבך, המועלות, סליחה, במכתבך, בדגש על תחזוקה והשימוש בשטחים הציבוריים, אינו נוגע למשטרת ירושלים, כי אם לגורמים האחראים
בעיריית ירושלים. מה שעושה המשטרה ומה שעושה העירייה, אנחנו רגילים לזה לפעמים לא כל הזמן בתור תושבים, זה לזרוק אותנו מהאחד לשני. לזרוק אותנו מהאחד לשני. טוב יעשה ראש העיר משה לאון, ואני קורא לו, אני לא יודע אם הוא צופה בתוכנית הזאת, שיקרא אליו את ממלא מקום מפכ"ל המשטרה ושיתנו פתרונות. יותר מזה, לא, יש לי חבר שהוא שמאל שגם מפגין מול בלפור, ואמר לי, אבל מה אתה רוצה? הפגנו גם מול בגין במלחמת לבנון הראשונה, ואני אומר, יחי הבדל הקטן, אותן הפגנות שהיו מול ביתו של ראש הממשלה מנחם בגין היו שונות לחלוטין. אנשים לא עשו את צורכיהם על המדרכות, אנשים לא הפריעו באמצע הלילה כמו הזוג האלה שתיארת. האופי הוא שונה לחלוטין, וכמו שאמרתי, האופי של ההפגנות הללו הוא אופי יותר אלים, יותר חתרני, ואני מאוד מקווה שהם ייפסקו בקרוב מאוד. רק לשם המחשה, ההפגנות של הצד השני של המפה, שאני נמצא בהם, הן כל כך מופתיות, כל כך מכבדות. אתה יודע, יש פער אדיר פשוט בין הצד של רוב העם למעשה, לבין אותה מיעוט קטן והזוי, תסלח לי, שמייצג ממש אחוז מאוד קטן מהאוכלוסייה הישראלית, אבל שהוא מאוד מאוד אלים. דרך אגב, בגלל שהוא קטן הוא נורא אלים, כמו שאמרנו. והתפקיד של המשטרה זה למנוע את הצד הזה של ההפגנות. בסדר שיפגינו, מותר. אבל לא יכולים להמלל את משפחת ראש הממשלה ואת השכנים שלו. טוב, אבל עכשיו את הפאנץ' שאני שמרתי לך. של המכתב. כן, של המכתב. וככה הם כותבים לו. עונה לו עורכת דין אביטליס אסחר צדוק, יועמ"שית מחוז ירושלים. יועמ"שית, ודאי. כן, אוקיי, קצינה ועוזרת, סליחה, עוזרת יועמ"ש. טוב, ברור לכם שהמכתב לא יוצא בלי מלמעלה. מלמעלה, מיועמ"ש. שים לב, סעיף 8 בתשובה. כן. איננו מוצאים, אתה הולך עכשיו לפה ממש, איננו מוצאים מקום להשוואה, אותה ערכת, בין המחאות כנגד היועץ המשפטי לממשלה, אשר הורחקו מביתו הפרטי בתוך שכונת מגורים, ובין מחאות המתקיימות מול מעונו הרשמי של ראש הממשלה. ראש הממשלה גר בג'ונגל, לא בשכונה, לפי המשטרה. אין אף אחד לידו. זה לא יאמן. הנה התשובה, בבקשה, נקרא אותה שוב. שימו לב, צופנו היקרים, וגם כל מי שנמצא כאן בשוק מחנה יהודה וצופה בנו, סעיף 8 של המשטרה עונה לתושבים כך: איננו מוצאים מקום להשוואה, אותה ערכת בין המחאות כנגד היועץ המשפטי לממשלה, אשר הורחקו מביתו הפרטי בתוך שכונת מגורים, ובין מחאות המתקיימות מול מעונו הרשמי של ראש הממשלה. אני רק אחדד עכשיו. זה חוצפה מהדרגה הראשונה. רגע, עכשיו אני רק אחדד למי שלא יודע. כל המפגינים תמיד בחיכר גורן לא יודעים, הם חושבים שהם ליד בית היועמ"ש. הם ממש לא. הוא גר רחוק משם. לא רחוק רחוק שנות דור, אבל הוא... בוא נגיד לא בטוח שהוא שומע את הרעש שמתרחש בכיכר. אין לו מעון רשמי עלו. ליועמ"ש. כן, אז... גם לשופטים אין מעון רשמי. מצאו שיטה. הם מצאו שיטה עכשיו. כשראש הממשלה חייב להתבצר. אתם יודעים, אני אגלה לכם משהו, הנה משהו שאנשים לא יודעים. לא יאמן. היום, הנה אני מספר לכם, לא יודע, היום יש את ראש הממשלה, הגברת שרה נתניהו, נדרשה, הייתה במרכז הארץ, נדרשה להגיע מוקדם הביתה. מדוע? כי לא תוכלי להיכנס בגלל המחאה. הנה אני מספר לכם כאן לראשונה, אשת ראש הממשלה נדרשת להגיע מוקדם הביתה, כי את לא תוכלי להיכנס לבית שלך בגלל המחאה. אתה מבין? זו התשובה הזאת, זה משם מגיע. אתה אגב מבין מה המטרה של התשובה הזו? המטרה של התשובה הזו זה לבדל בין ראש הממשלה לבין כל הצמרת המשפטית. ברור, כי כל הצמרת המשפטית, לא, צריך להבין. לצמרת המשפטית אין מעונות רשמיים. כשהולכים להפגין, גם אני הייתי שם, ליד הבית של אסתר חיות, היא גרה באיזה וילה בצהלה, זה הבית הפרטי שלה. וראש הממשלה יצא, והרחיקו אותנו גם שם 500 מטר. עכשיו, לדעתי זה היה ממש מרחק גדול. לעומת זאת, ליד בית ראש הממשלה, כביכול, בגלל שיש לו מעון רשמי, דרך אגב, הוא היחיד שיש לו מעון רשמי, אפשר כביכול להטריד אותו ולהציק לו. עכשיו, בוא נבין, המערכת המשפטית, אלה ראשי הממשלה האמיתיים, זה לא ראש הממשלה. זה סתם אנשים שמציקים לכל הזמן. תקשיב, החוצפה שלהם... קודם כל, זה המעון שלו הרשמי כראש ממשלה, בית לכל דבר. ברור, זה בית פרטי. זה נכון, זה נכון. אז מה הוא רשמי? זה נכון שהיועמ"שית שם, שלומית ברנע פרגו, שם מנהלת את כל העניינים, מה מותר לו, מה אסור לו, בעיקר מה אסור לו, אבל צריך לזכור. אומרת משטרת ישראל, זה מזעזע, בוס. היועמ"שית של מחוז ירושלים מגיע משם ועונה לתושבים, מול הבית של ראש הממשלה מותר להפגין, מול הבית של מנדלבליט אסור להפגין. לצורך העניין הם דוחפים שם את המילה שכונה, כאילו שזה לא שכונת רחביה, כאילו שלראש הממשלה מטר מהבית שלו גרים, מי שמכיר. אני חושב, רגע בועז, אני חושב שצריך לומר, לעשות אדפטציה. דין אחד לנתניהו ודין אחד לשאר.
כלומר, יש פה איזושהי מדיניות עקבית. אנחנו נתנהג לראש הממשלה נתניהו בצורה מאוד מסוימת, ולאחרים, לא משנה מי הם ומה הם, נתנהג בצורה אחרת לחלוטין. צריך לומר להם שהם לפחות עקביים בהקשר הזה. דין אחד לנתניהו ודין אחד לשעה. כן, במשפט אחד, קצר. יש לי דווקא משהו מאוד מעין להגיד לך, אתה יותר ארוך, אבל אני כבר, אני אומר לך, תקשיב, אם מישהו בא אליי בבית משפט ואומר כזה דבר, אני הייתי פשוט מתפוצץ מצחוק, גם השופט היה מתפוצץ מצחוק. זו הטענה הכי דבילית ששמעתי בחיים שלי, וזה ברור שזו טענה שכל הכוונה שלה להפלות אותו, לרדוף אחריו, ולהגן על המערכת המשפטית. זה בדיוק הדוגמה. לא, זו טענת נפנוף, אל תפנו אלינו. לא, זה הרבה יותר מטע... כן, אתם לא מבינים את העניינים, אני יועמשית, אני מבינה. לא, בועז, לא. תשים לב, למה לא עונה המשטרה? למה לא עונה היועמשית? אתה חושב שיונה? הצחקת אותי. מי שעונה זה מלמעלה. ברור. ודרך אגב, הם מתכננים להגן על עצמם, תקשיב טוב מהפגנות, ולרדוף אחריו. זה בדיוק הסיבה, אגב, שלא עוצרים את אלה שקוראים לרצח שלו, אבל איך תקרא לרצח של שופט? אני רוצה. בוא תנסה לעשות את זה. שתי דקות אחרי זה, שתי דקות אתה נעצר פה. זה בדיוק אותו דבר. כן, בזיון כותבים לנו כאן על הדברים האלה. טוב, חברים, אנחנו נצא להפסקה קלה, הפסקה אחרונה של השעה הראשונה, עוד שעה אחר כך, אבל הפסקה אחרונה לשעה הראשונה, ומיד נשוב כאן לשוק מחנה יהודה בירושלים, מיד. הפתוח, במקום הפתוח והבטוח, שוק מחנה יהודה בירושלים, כאן עם קהל רב. יש כאן המון המון, אני קורא לזה קהל, אבל עם ישראל כולו שמסתובב ונמצא בחוץ. עם ישראל המקסים, אני חייב לומר. כן, כולם, זה מגוון של כולם יחד. יש פה, ראינו גם שמאל, ראינו פה גם ימין. הדעות הפוליטיות בשוק לא מעניינות. כאן עם ישראל, כולם ביחד, באים כל אחד לצרכים שלו, פוגשים אנשים, מדברים, הדברים האלה יפים. עכשיו מצטרף אלינו מי? יוסף מירושלים. איפה בירושלים אגב? אני גר פה באזור, ממש באזור. כן, אתה גר באזור, ובוא תספר לנו קצת על המצב, מה אתה חושב? קודם כל אני חייב להגיד לכם, אני רוצה לפרגן לתוכנית הזאת. יש לי את התפילות שלי ביום, יש לי את הדף היומי שלי, את הקביעות הרוחניות, ואם יש לי קביעות אחת זה פשוט לשמוע את התוכנית המופלאה שלכם. בועז, עורך דין צ'ין הציון המופלא, ולילך, איך קוראים לה? לימור סממיין, וכמובן הגדול, איך קוראים לו בכולם? העורך דין. תקבל מן הסתם לשפטל. כן, אבל בוא תספר לנו. וקודם כל זה ישר כוחכם באמת. וואו, אתם תמיד מזכירים את ירושלים בתוכנית, וזה חלק מהמהות שלכם. זה לא משהו נפרד. והשילוב בין הציונות והיהדות והרוחניות זה דבר מופלא. אתם נלחמים תמיד על מה שצריך להילחם, ובאמת, אומרים שאין לכם חשיפה גדולה, אבל באמת, לפי התגובות שיש לכם בפייסבוק, יש לכם וואחת חשיפה סתמויה, אבל בעת השם הכל יתרחב. אני הייתי שבוע, עברתי דרך ההפגנה שמה, לא יודע, ראיתי שמה הפינינג פשוט, כולם שמחים, כולם מאושרים, כולם שרים, וכולם מבסוטים שמה. היה שמה הרבה בלי מסכות, והיה שם גם ריח של גרס באוויר. זה לא, הדבר אחד לא היה שם, העניים לא היו שם בהפגנה, זה מה שבטוח. היו שם תל אביבים נהנתנים, שבאו לפרוק את הזעם שלהם, עם האג'נדה שלהם, רוצים להפיל ראש ממשלה, ועם ישראל, בעזרת השם, לא ייתן לזה לקרות. תראה, אני חייב להגיד לך, הזכרתי קודם, התראינו אצלי לפני יומיים זוג המבוגרים, והדבר הראשון שאמר בנימין, תושב המקום שם, ממש מול מעון ראש הממשלה, הוא אמר, אני רואה אותם כאן כל יום, כל יום, זה לא אנשים מסכנים, בדיוק כמו שאתה אומר. עכשיו בדיוק, תוך כדי הזה, קיבלתי וואטסאפ, אנשים כאילו, יש שם, בשכונה שם, ברחביה, הולכים לעשות שם מחאה רצינית, להגיש בקשות, למחתימים אנשים, ושם 90% לא מעניין אותם בכלל הדבר הזה, וזה מפריע להם, ואני מקווה שגם יהיה לזה התייחסות באמת. אבל מדברים... כל עם ישראל עסוק בשיתוח העקומה. ואני חושב שהם כל העקומות, זה הדיקטטורה של בגץ, היא העקומה היחידה שצריך לשטח. ואם נשטח אותה, אז הובא לציון גואל. אבל נו, כשהסירחון עולה עד לשמיים באמת, גם השיחות לא עוזרים, וגם הרחקה לא עוזרת, רק אור השמש יחטא. תגיד, מה אתה אומר על התוכנית הזאת לחלק כסף לאזרחים? אני מסתכל פה על אנשים באים לקנות פירות, ירקות, לא קונים כאן עכשיו ציוד, אני יודע, חשמלי, יקר ערך, אבל קונים כאן את הדברים בשביל לחיות, אתה רואה את התנועה,
ועכשיו הממשלה עם הרעיון הזה של לחלק כסף לכל משפחה. אני חושב, הנה אני מתעסק קצת בתחום הנדלן, ועכשיו באמת הנדלן נהיה לן פשוט, לפעמים אולן, לפעמים אולן, עכשיו אולן. אז כן, מחפשים עבודות אחרות אפילו שהם לא חשבנו להם מעולם, וכולנו באותו מצב, רק באמת אנשים שבאמת עובדים ואכפת להם, הם לא מוכרים את את הציונות שלהם ואת האמונה שלהם באמת בזה עבור שום כסף שבעולם. ואני חושב שזה דבר טוב, כי בטוח יהיה הרבה אנשים, מספיק ש-60% מהאנשים הם ייהנו מזה וזה יהיה במקום הנכון, ויגיע למקום הנכון, אז שעוד 40% יקבלו, מה הבעיה? אני חושב שזה תוכנית מאוד מבורכת. יוסף, תודה רבה, ירושלים. אתה שומע, אני הולך חוזר לשיחה, לשאלה הקודמת איתו, לתשובה שלו. עקומת בגץ, זה מעניין, ההגדרה הזאת מעניינת. האמת היא שזו הגדרה מאוד מעניינת, והאמת היא שאני רוצה לנצל את ההזדמנות ברשותך להסביר משהו לצופים לגבי בעצם מה עומד מאחרי מה שאנחנו רואים. עכשיו, יש אחת המשנות ליועץ המשפטי לממשלה, קוראים לה דינה זילבר. דינה זילבר היא המשנה שאחראית הנושא של המשפט המנהלי. עכשיו, דינה זילבר הולכת תמיד היועץ המשפטי לממשלה לישיבות הממשלה, היא דמות מאוד מאוד חשובה, להערכתי היא די שולטת ביועץ המשפטי, כי אמרתי שכבר הוא דחליל, אבל בואו נשמע רגע דברים מאוד מעניינים שדינה זילבר עצמה אמרה, וכדאי שהצופים אולי יבינו, יקבלו איזשהו הצצה בעצם מה זה הפרקליטות ואיך היא עובדת. ובכן, שימו לב, דינה זילבר הזו כתבה ספר בשנת 2006 שנקרא בירוקרטיה כפוליטיקה, והיא אומרת כזה דבר, אני מציע למזילים שלנו להקשיב טוב טוב, כי הם הולכים ליפול מהכיסא. זו המשנה ליועץ המשפטי לממשלה. היא אומרת ככה, המגמה החשובה היא העתקת מרכז הכוח השלטוני ויכולת ההכרעה המעשית בשאלות של מדיניות מהדרג הפוליטי הנבחר לדרג הפקידותי הממונה. תהליכים אלו מתרחשים ממסווה של ניטרליות ושל מומחיות אובייקטיבית, תוך עקיפת ההליך הדמוקרטי. מבלי להיתן דין וחשבון לציבור הרחב, שגורלו נקבע בדרג הפקידותי. שים לב, את זה היא כתבה לפני 14 שנה. דרך אגב, אני מכיר את דינה זילבר גם אישית, ברמה האישית היא בחורה מאוד נחמדה, זה לא קשור. מה שהיא עשתה פה על האמירה הזו, היא צריכה לפטר אותה. לא רק שהיא לא התפטרה, היא התקדמה, כי מה היא מספרת לנו פה? היא אומרת לנו שבעצם כל המטרה של הפרקליטות בעצם, זה לגנוב לנו את השלטון, ולהציג לנו את זה, כאילו שזה בלי לתת דין לחשבון לציבור, בגלל זה גם אתה לא שומע מהפרקליטות שום דבר. זה סוג של דיקטטורה. עכשיו, הדבר המעניין הנוסף שהיא כותבת, זה נורא מעניין, היא אומרת כזה דבר, איך אנחנו נעשה את זה? היא מסבירה לציבור הרחב דבר מאוד חשוב. היא אומרת ככה, ובכן, היא אומרת, התחום המשפטי הוא דוגמה לתחום בו שולטת השפה משלו, ההופכת נפוצה מובנת יותר בחברה הממושפטת שלנו. לאדם מן היישוב שאינו בעל השכלה משפטית, אין אפשרות אמיתית לפצחו. באופן הזה מתאפשר המשכה של שליטת המומחים המרכזיים, הכוונה לחבר'ה למפרקליטות, באופן קבלת החלטות. קבוצות אינטרס אחרות הנהדרות את הכרת הקודים הנדרשים, אינן יכולות אפילו להתחרות בתנאים שווים עם אפשרות עיצוב המדיניות. עכשיו, תודה רבה לדינה זילבר שהייתה כל כך כנה איתנו, כי הנה לכם רבותיי התשובה. זו העבודה של מערכת המשפט כבר שנים. לקחת לנו את השלטון בצורה, בטריק הזה. זה מה שנקרא, חביבי, הדיפ סטייטס. קיבלת כאן התבטאות מבפנים, מה שנקרא, from inside, איך עובד הדיפ סטייט. תחשוב שלמה שדינה זילבר כתבה ומה שהיא אמרה, יש גם את התקשורת שתומכת, ויש גם פוליטיקאים משמאל שלא מבינים שאם יבוא יום, והם יהיו בשלטון, הם יהיו הקורבנות של המערכת הזאת, בדיוק כמו שאנחנו הקורבנות. צודק. חיים רמון מדבר על זה כל הזמן. נכון מאוד. הוא אדם מאוד תבוני, פוליטיקאי משמאל שמבין טוב מאוד. אני רוצה לומר לך גם עוד משהו. סיימתי לקרוא את הביוגרפיה של שמעון שבס, שהיה מנכ"ל משרד ראש הממשלה של רבין, והוא כותב את זה במפורש. אגב, הוא טוען על הדיפ סטייט הרבה יותר מאיתנו, הוא מדבר על דורית בייניש, הוא מדבר על כל מיני מהלכים שנויים במחלוקת שנעשו עוד בימי רבין. זאת אומרת, הוא תוקף אותם או שהוא תומך בהם? בוודאי, הוא תוקף אותם. עכשיו, שים לב, רבין היה זה שאמר, בלי בגץ ובלי בצלם. לא אנחנו. בסדר? זאת מורשת רבין. הרי מנסה השמאל תמיד לומר מורשת רבין, מדינה פלסטינית וכדומה. רבין מעולם לא אמר מדינה פלסטינית. רבין מעולם לא ביקש לתת כוח לפקידים. בלי בגץ, בלי בצלם, ולגבי מדינה פלסטינית הוא אמר ישות שאיננה מדינה חודש לפני שהוא נרצח. זה כל כן. הסיפור על רגל אחת. מאוד מעניין מה שאתה אומר. כותבת כאן לוי, הגברת זילבר חסתה מראש מה שקורה היום במערכת המשפט והפרקליטות. בוא נגיד, זה שהיא תכננה מראש. לא, זה הכל
דינה ידיים ידי אהרון ברק, זה לא חלק, זה בדיוק בשנים, זה מסתדר. אני הייתי מוסיף, אני אומר, דינה זילבר כתבה את הדברים האלה כדי שאהרון ברק יראה ויקדם אותה, כי אהרון ברק אסף ופינצט האנשים מהסוג הזה, מהפכנים כאלה שיקחו ויאפשרו לו להשליט את מערכת המשפט על הדמוקרטיה שלנו, לחסל את הדמוקרטיה שלנו, וזה מה שקורה. ולכן כל הכבוד לדינה זילבר ששיחקה אותה, עלתה עד למעלה. אתה מעלה את זה, לכן אתה יודע, זה מאוד אקטואלי. אתמול נבחרו הנציגים של הכנסת בוועדה לבחירת שופטים, וכשאתה קורא את מה שדינה זילבר אומר, או כותבת, חשוב מאוד שאנשים כמו אסנת מרק נבחרו. זה קריטי, זה מה שיציל אותנו. עוד חברי כנסת בעלי תפיסות שמרניות, עוד חברי כנסת שידעו להתמודד עם הדבר השעורייתי הזה. לשמחתנו גם השרה מירי רגב היא נציגה בוועדה לבחירת שופטים, ואני מאוד מקווה ששתי הנציגות הללו, יחד עם צביקה האוזר, שהוא נחשב גם כנציג ימין, ידעו לקחת את הוועדה למקומות כל כך רצויים, שהיו צריכים לעשות את זה כבר מזמן. אני הייתי מוסיף, אגב, לנושא של הוועדה לבחירת שופטים, אני מאוד מקווה שאנשים שהזכרת באמת ילחמו כמו אריות. כי הנקודה המרכזית היא, אמרה אסנת מרק שהיא רוצה אנשים עם השקפת עולם של הליכוד או משהו כזה. אני אמרתי לדבר הזה, אנחנו צריכים קודם כל שופטים שיהיו ציונים. בעיניי בן אדם שלא חושב שזה מדינת העם היהודי, אסור לו בכלל להיות שופט פה. אסור לו. יותר מזה, אני הייתי מפטר כל שופט שהיה מסתבר שהוא תומך במדינת כל אזרחיה. את כולם. רק שופטים ציוניים יכולים להיות פה. ואז אנחנו גם נפתור חלק גדול בתחלואים של המערכת הזאת. רחל נגר כותבת לך, קנלי חזן, גם הימין כמו גדעון סער, מסכים עם דינה זילבר, הוא חושב שהוא מוגן. לא יודע אם הוא מסכים. קודם כל צריך לומר, הם חברים מאוד טובים מהם בפרקליטות, אבל צריך לזכור עוד משהו. היה פריימריז בין בנימין נתניהו לבין גדעון סער, ובנימין נתניהו ניצח. וצריך לקוות שהקו של נתניהו כנגד מערכת המשפט יהיה יותר דומיננטי ויזכה ליותר תמיכה. אני רוצה לומר רק בהקשר הזה שהליכוד כמפלגה היא הרבה יותר אקטיבית כנגד מערכת המשפט ממה שהייתה בעבר. כלומר, יש שינוי מימי בגין שאמר יש שופטים בירושלים לימים שלנו, שאנחנו מבינים מה קרה במערכת, אנחנו מבינים את מה שדינה זילבר כתבה, ואנחנו יוצאים כנגד המהלכים הללו. תראה, אלי, כל מה שאתה אומר נכון מאוד, אני רק אומר, ואני אומר את זה לא פעם ראשונה, אנחנו כעם, אני קורא לכולנו, אנחנו מדברים כרגע על הבייס של הימין, הצופים שלנו, מאוד מאוד חשוב שאנחנו נהיה מאוד תקיפים עם הנבחרים שלנו. אין יותר לקבל כל מיני כאלה מזגזגים, כאלה שמחפשים כיסאות. כל מי שלא יילחם בטירוף להחלפת מערכת המשפט, הביתה. מסלקים אותו. אין יותר משחקים כאלה. כל מי שלא יגיד, וזה מאוד חשוב אגב, אני אגיד לך, אחד המבחנים החשובים בעיניי, זה מי שאומר שכל ההחלטות של בגץ כזה ראה וקדש, להעיף אותו תוך שתי דקות. אילן, אבל זה תלוי רק באנשים כמוך, כי אם אתה רוצה להחליף, כך למשל את הליכוד, הליכוד היא דמוקרטיה. אתה לא תחליף אם לא תביא מתפקדים לתנועה, ותשנה את האופי שלה. זה מה שעשו המתיישבים, זה מה שעשו אנשים אחרים בתוך התנועה. אתה רוצה לשנות? תביא מתפקדים שמצביעים ליכוד, שחושבים כמונו, רק ככה נוכל לעשות את זה. מסכים איתך לגמרי, אתה צודק, אני מסכים איתך בייחוד אגב, אלי, כי אנחנו יודעים שבליכוד יש קבוצה שנקראת הליכודניקים החדשים, דרך אגב, היום התפרסם, אתה שמת לב, שעידן רול, חבר הכנסת של יש עתיד, זה שקרא להמרדה, מסתבר שהיה בליכודניקים החדשים. התפקד לליכוד בכלל, אתם מבינים את הראש פה? זו קבוצה שכל המטרה שלה לפורר את הליכוד. זה מהלך אנטי-דמוקרטי. צריך לזכור שהליכוד הוא אחת המפלגות הדמוקרטיות היחידות שיש. אני חייב להגיד לך ולך, אלי, החבר'ה האלה יודעים לעבוד. אפיק אחד של הפגנות, אפיק של הזרמת כספים, אפיק של מכונים בתוך הצבא לשנות את הצבא. אתה יודע למה? אפיק אחד באקדמיה. הם בכל חור נכנסו, השתרשו פה 40 שנה כבר העסק הזה עובד בצורה כזאת של לחדור לכל מקום. הימין רדום, פשוט רדום. אגב, אלה שאומרים שהימין שולט 40 שנה, זה פשוט לא נכון. כלומר, טכנית 40 שנה בשלטון, אבל למעשה, קודם כל, זה לא נכון מבחינת הרצף. תמיד היה באמצע, למשל, ממשלת רבין ב-92, ברק ב-99, אולמרט ב-2006. אבל כמו שאתה קראת, אילן, מה אנשים לא מבינים? שבשלב מסוים, המערכת הפקידותית, בגיבוי של פוליטיקאים משמאל, העתיקו את מרכז הכוח, מרכז הכובד הפוליטי, מהעולם הפוליטי אל העולם המשפטי. יותר מזה, בועז, השמאל הבין את זה. אם אתה למשל קורא את מה שאמר אליעזר יערי, מנכ"ל הקרן לישראל חדשה ב-99, הוא אמר את זה. אנחנו מצליחים ליצור פה אלטרנטיבה, לא דרך השלטון עצמו. וזה עובד. מה התפקיד שלנו? ליצור אלטרנטיבות כאלו, ויש כל מיני יוזמות של אנשי ימין, הן לא מספיקות עדיין.
טוב, אלי, גם אילן וגם אלי, קודם כל תודה רבה שהייתם כאן בשעה הראשונה, אתם מקבלים המון תגובות חיוביות, עובר לך מהר, אני רואה, אתה מחזיק איזה בצער, בצער, תעשה קניות בשוק, בסוף תגיד לנו כאן שלום, יש לך מענק עכשיו, אתה יכול להשתמש בו כמו כולם, אבל קצת תגובות רגע לפני ההפסקה, ולפני שהצטרפו לנו רן בר יושפט ולאל ביטון רוזן, רחל כותב את הבעיה של חברי הכנסת בליכוד, הם צעקנים גדולים, הבכירים שותקים כמו דגים, לצערי זה נכון, וגם כתב לי כאן מישהו מחברי הכנסת, לא יודע אם שמת לב שעניתי לו כאן באמצע, למה אתה לא אומר את זה בכולך, הוא כותב לי את מנדלבליט צריך להעיף, אז אמרתי למה אתה לא אומר את זה בכולך, למה אתה רק כותב לי, אסור להגיד את השם שלו? הדגים, לא, מבקש שלא אז לא, אבל ראית, סיפור הדגים, זה הסיפור, תודה לכם, אנחנו להפסקה קצרצרה, מיד אנחנו נהיה כאן עם השעה השנייה משוק מחנה יהודה בירושלים, מיד. אולפן הפתוח כאן משוק מחנה יהודה בירושלים, חזרנו חברים לשעה השנייה שלנו, מצטרף אלינו עורך דין רן בר יושפט, גם ירושלמי, ואלאל ביטון רוזן הירושלמי. שלום שלום, ערב טוב. ורק אני מהקריות, אני גם הגיע הזמן שאני אעבור אולי לכאן. תשמע, עיר יפה סך הכל. הטובה בעולם, הטובה המבוקשת והיפה בעולם. צריך לומר את זה. אלאל, בוא רגע רק תעדכן אותנו, מה מסתמן? מה מסתמן? כן, אז קודם כל ראשית, ככל הנראה, החל ממחר בחמש אחר הצהריים, ערב שבת, יוטל סגר כללי, מה שאנחנו זוכרים מאמצע מרץ ועד תחילת מאי, שזה אומר עד ל-5 בבוקר ביום ראשון, בוקר יום ראשון, זה מה שהממשלה מבקשת לאשר כבר כעת, עקב תחלואה יחסית חריגה, ראש הממשלה אף מזהיר ואומר שככל הנראה אם אנחנו לא נעצור עכשיו ולא נטיל הגבלות קשות יותר ומשמעותיות יותר, אנחנו צפויים להגיע לעשרות נפטרים ואלפי נדבקים ביום. שאר הדברים, איסור התקהלות עד 10 אנשים במרחב סגור, עד 20 במרחב פתוח. פעילות חינוך, לימודים, הכשרה מכל סוג שהוא נסגרת. פעילויות ספורט רק במרחבים פתוחים, מכוני כושר להיסגר, מה שבעצם ועדת הקורונה ביטלה. כעת אנחנו מדברים על להיסגר מחדש, לסגור אותם, מסעדות רק משלוחים ואיסוף עצמי, צמצום קבלת קהל במשרדי ממשלה, בכלל המשרדי הממשלה 50% עובדים, השאר מהבית, סגירת חדרי אוכל במקומות עבודה, אוכלוסייה בסיכון, תיקרא לא להגיע למקומות העבודה ולא לצאת מהבית, זה המלצה כבר מהר. אבל נגיד הלל, זה לא סופי. לא. לא סופי. לא סופי בועז, כי יש לנו את היועץ המשפטי לממשלה, שכידוע הוא בסופו של דבר נותן את דעתו. אנחנו נקווה שבסופו של דבר דעתו לא תתקבל, שהוא כבר אמר שיש לו כמה סייגים על אותם הגבלות. דעתו! רן, דעתו, מה אתה אומר? דעתו. הבעיה שהדעה שלו היא לא אמורה להשפיע לנו כל כך, מכיוון לא אמורה. ש... כן. לא, העניין הוא שבאמת זה נקודה שאני שמח שבאמת מתעוררים אלה סוף כל סוף, אבל כמו שאני אומר, הרבה זמן, אין 61 אצבעות בכנסת היום שמוכנות לפעול נגד הדבר הזה. מי שמתבלבל, השם של הבן אדם זה יועץ, התפקיד שלו זה יועץ. תפקידו לייעץ, לא לקבוע מדיניות, והמחשבה שזה, שהוא אמור להחליט מה כן ומה לא, זה פשוט מחשבה הזויה. זה לא מחשבה, זו עובדה. זה עובדה שקיימת ביותר מחשבה הזויה. בן אדם מחליט מה התפקיד שלו. אני יכול לומר לך שכש... מחליט מי יהיה זה, מי יהיה מה. המפכ"ל הבא שאוכן אמור להודיע עליו בתוך חודש ימים, צריך כבר להתכונן. כן. הוא כבר צריך לבדוק איך לזכות את עצמו ממה שהולכים להאשים אותו. אז אני יכול לומר לך שפעם העברתי הרצאה לאוסף של שופטים מארצות הברית, וניסיתי לדבר איתם על העניין הזה, הם אפילו לא הבינו למה אני מתכוון. הם אמרו, מה זאת אומרת? למה שהיועץ יגיד לכם מה לעשות, הוא יועץ, הם לא הבינו בכלל מה אני מדבר. אבל מה לעשות, שוב, אם אין 61 חברי כנסת שמוכנים להצביע בנושא ולשנות, לחוקק חוק שאומר מה הסמכויות של היועץ המשפטי לממשלה, כי כרגע זה לא נמצא בחקיקה. אם אני רוצה לדעת מה הסמכויות של היועץ, איפה אני מוצא את זה? כן, השאלה אם גם את ה-61, אנחנו כל פעם שואלים את זה, אם גם את ה-61 האלה לא יכול בג"ץ להגיד לא מתאים לנו. אז זה מעניין, זו שאלה שלא נדעת התשובה עד הדיון. זו שאלה טובה, אבל צריך לזכור דבר אחד. בסופו של יום, עם כל הכוח שיש לבגץ, ואני טוען שיש לו יותר מדי כוח, לבגץ אין מטוסים, לבגץ אין טנקים, לבגץ אין צבא, לבגץ אין משטרה. אם יהיו נבחרי ציבור
שיהיו נחושים מספיק לקדם חקיקה שבסך הכל תאזן את הרשויות כמו שצריך, אפשר לעשות את זה. השאלה אם יש להם את האומץ לעשות את זה, כי אם זה מגיע למצב שאתה מדבר עליו, להתנגשות החזיתית הזו, שהרשות המחוקקת אומרת, אני רוצה להגביל את הכוח של היועץ המשפטי לממשלה ואת ההתערבות של בגץ, ובגץ אומר לא, למי יש כוח? לממשלה ולכנסת, לא לבגץ. רן, אני רק רוצה להזכיר לך שבתחילת השבוע, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' הביא להחלטת הכנסת ועדת חקירה, לא להגביל את הכוח, לחקור, לבדוק, אין ממצאים מראש, לבדוק, יכול להיות שנגלה שהכל בסדר, אבל גם יכול להיות שלא. היום נשיאת בית המשפט העליון מוציאה מכתב לכלל העובדים במערכת המשפטית שאומרת גל אחור, התקפה חסרת תקדים של מי? של הרשות המחוקקת? אבל בכל זאת, בסופו של דבר, אותה הצעה שהיא בסך הכל חקירה לא עברה. לא, היא אומרת... גם אמרה, אני חייב להגיד, אני אוסיף, חייב להוסיף למה שעלל אמר, מהלכים עליהם אימים. כן. אתה מבין? אנחנו, העם, מהלך על, על השופטים אימים. עם הנפוטיזם, עם כל הסיפור הזה של אחד עם השני, ניגודי עניינים מטורפים, לא יודע, בבחירות, שלוש מערכות האחרונות, וגם כל מה שאני זוכר בשנותיי הרבות, לא מעטות, בבחירות, לא זוכר שהיה פתק בגץ. אני מבין, אבל צריך לזכור, אגב, כמובן, שזה הבעיה הכי גדולה, שלא משנה אם אתה שם בקלפי, אתה מקבל את מפלגת בגץ. אבל להלל, שים לב, לא היו 61 חברי כנסת שהסכימו, ולכן יש לי המון ביקורת על מערכת בתי המשפט ועל הרשות השופטת בכלל, אבל האחריות בסופו של דבר היא על נבחרי הציבור, ואם נבחרי הציבור כל פעם הסתתרו מאחורי העובדה שהם אומרים שבגץ לא יאפשר, בגץ יפסול, אתם כרגע בשלטון, בשביל זה הציבור בחר בכם. אני חושב שמה שצריכים לעשות, זה הטענה שלי, זה לא לדבר רק בתוך המחנה היותר לאומי, אלא גם למשוך אנשים הוגנים מהמרכז ולהגיד להם, חבר'ה, זה לא שאלה של ימין או שמאל, זה שאלה של מי אמור לקבל החלטות בדמוקרטיה, והתשובה היא העם, ולא 15 שמינו את עצמם. אני רוצה רגע, ברשותכם, גבעתי, גבעתי, אתה מתנפל על מחבלים, אנחנו יודעים, יש לו את העניינים שלו. אני רוצה להראות לכם משהו שקיבלנו היום לחדשות 04-04 מהבוקר, ליד מוצב ריחן, לא בצפון, אלא גזרת מנשה, ברטה, כל כן. האזור הזה, כניסה. תראו על המסך איך שבחים נכנסים חופשי בכמויות אדירות לישראל. תראו את זה, מראים את זה כרגע על המסך. אני חייב לומר לכם שהסרטון הזה שעכשיו רואים הצופים על המסך, תריצו אותו כמה פעמים חברים, שירו אותו כמה וכמה פעמים כי הוא קצר. שלחתי גם אותו היום לצבא לבקש תגובה, עוד מעט אני אגיד לכם גם מה התגובה הזויה, אבל הסיפור הזה, פרצה בגדר, פשוט הזוי, מקום שהוא נמצא כשני קילומטר מזרחית מהמוצב, ממוצב, כן. ממוצב ריחן. גם הפצת קורונה, גם ללא מסכות, אנחנו יודעים מה קורה ברשות. מגיעים החבר'ה האלה מגזרת ג'נין וכבר היו לנו פיגועים של שבחים. תראו את ההזיה הזאת. אז אני אגיד לך את האמת, בועז, מה שקורה כאן זה פשוט שזה מצולם, אבל יש עוד המון אירועים כאלה שהם לא מצולמים. אני חייב להגיד ששלחתי לכאן אדם היום לצלם, כי זה קורה כל יום. זאת אומרת, מכירים את זה כל יום. כן, זה קורה כל יום. זה מאוד מאוד בעייתי, מכיוון שזה יכול לעלות לנו בסוף בחיי אדם. אחת הטענות שאני שמעתי מאנשים מחול שהם אומרים, מה אכפת לכם מגדר הביטחון, גם ככה זה לא עוזר, אנשים עוברים, זה לא נכון, כי זה כן מונע ממסות הרבה יותר גדולות לעבור, כי אם היו עוברים שם 200 איש במכה, אז הצבא היה מתעורר. אבל זה אומר שבאמת יש הברחות, ההברחות האלה זה גם הברחות של אמל"ח, אמצעי לחימה למי שלא מכיר, גם הברחות של סמים ודברים כאלה, וזה בעיה. יש פרצות. גם הברחת הנגיף. וגם הנגיף, וגם אנשים. אגב, בסופו של דבר יש מקרים של שבחים, שוהים בלתי חוקיים, שנמצאים במדינת ישראל, ולא כולם כאלה ילדים טובים, נגיד זה ככה. זה בעייתי מאוד, והשאלה איך אתה מטפל בזה. התשובה שלי אגב, זה לא להגיד בוא נסגור כאן עוד פרצה כזו או פרצה אחרת, אלא זה נושא של היכולת שלנו לעמוד בצורה איתנה מול המתפרים האלה, ולהגיד להם זה לא יתקבל במדינת ישראל. הרי מה אנחנו עושים כשיש שבחים? לא עושים איתם כלום. הם מטפלים בהם בצורה הכי עדינה שאפשר. וזה נכון אגב לגבי כל בעיה שיש בישראל מההתפרעויות בנגב ובדרום תל אביב. אם אנחנו ננקוט ביד חזקה, הם פשוט יפחדו לעשות את זה. והנושא הזה של ההרתעה זה הדבר הכי חשוב. אז זה נראה עליל כמשהו מוכוון. ניתן להם להיכנס. אין בעיה בכלל לאכוף את זה. אין שום בעיה. כי אם היו פוגעים ויורים במי שנכנס וחודר לארץ, זה מסכן את ביטחוננו. אז לא היו נכנסים יותר. לא, גם רן אומר, אם האירוע הזה היה מצולם.
אז תן לי לחדש לך, בלי יותר מדי להיכנס לפרטים ביטחוניים, אין נקודה, בטח לא בקו התפר שהיא לא מצולמת, אתה מכיר את זה טוב ממני. זה משהו שאיך נקרא לו בעדינות, מדינת ישראל נוהגת להעלים ממנו עין, עקב סיוע הומניטרי, כל מיני עניינים של מטפש, מינהל אזרחי, כל מיני דברים שפשוט שערורייתיים, לא נפתח את זה כרגע. אבל איפה שמאפשרים כביכול לשבחים להיכנס לעבודה, אתם יודעים היטב יותר ממני כמה אותם שבחים יום אחד מאתר בנייה לקחו סכין ולקחו מטען ועשו פיגועים ורצחו חיילים, זה את אלמוג שילוני אם אני לא טועה, ואם זה עוד רבים טובים מבנינו. כל ההתנהלות הזאת היא פשוט שערורייתית, צריך להפסיק אותה, כמו שהפסיקו את המסתננים מקו הגבול עם מצרים, צריך גם להפסיק אותה בכל מה שקשור ביהודה ושומרון. אני רוצה, אם אפשר, עוד נקודה אחת. בוא נגיד שכולם היו דובוני אכפת לי, שאף אחד מהם לא היה מבצע פעולות טרור. כולם אנשים מקסימים. מה אכפת לי? הם לא אזרחים של המדינה שלי, אין לי שום עניין שהם ייכנסו לפה. זו זכותי המלאה לעשות את זה. לא יקחו עבודה גם של אחרים. בוודאי. אגב, בארצות הברית, אם מישהו עובר ממקסיקו לטקסס, אתה יודע מה מותר לעשות לו? יורים בו. אזרחים, אני לא מדבר על הצבא, לא מותר, חייבים. לא חייבים, אבל מותר, מותר לראות בו, ולכן אני אומר, העובדה הזו שזה לא רק הנושא הביטחוני, זה גם עובדה שאומר, סליחה, הם לא אזרחים של המדינה שלי, הדבר הבסיסי ביותר בריבונות של כל מדינה, זה שהיא יכולה לשמור על מי נכנס ומי יוצא ממנה. כן, נינסה כותבת על הסרטון הזה, הזיה, אתם יכולים לראות את הסרטון הזה שוב ברקע חברים, כותבת הזיה נינסה, ויעשו פיגועים, כותב אלי חג'בי, ועוד ועוד, וממש אנחנו רואים כאן למשל את התגובה של אמיר שוקר שכותב, אני בטוח שצהל מודע, פשוט איבד שליטה. אז בואו תשמעו את התגובה של דובר צהל לעניין הזה. לא יודע, לדעתי זה אפילו יותר חמור התמונות האלה שאנחנו רואים ברקע. אז תגובת צהל בעניין הזה, צהל רואה בחומרה מעבר לשטח ישראל באופן לא חוקי, הוא פועל בנגדו כנגדו בהתאם להערכת המצב בשטח ולסדק בגזרה. מה אתה אומר? אני אומר שצהל קודם כל התבלבל. קודם כל הכל זה שטח ישראל. פשוט יש שטח שהדין הישראלי עדיין לא חל בו. נקווה שיחילו אותו בקרוב. ויש אזור שעדיין לא. אז קודם כל בזה צהל טועה. הם לא פלשו לשטח ישראל, הם נכנסו לאיפה שהדין הישראלי חל. זה דבר ראשון. דבר שני, מי אמור לשמור את זה אם לא צהל? כאילו, מה הם רצו להגיד בהודעה הזו? הם רוצים שהלל ילך ויסגור את הבעיה שם, כאילו מה... הלל זה צהל, מילואימניק, אולי במילואים. האמת שרן מנצח אותי בימי מילואים, אנחנו פעם בדקנו את זה ויש לו איזה פור עליי בכמה ימים, וזה הזמן להגיד שכל מי שעושה מילואים יישר כוח, זה אחד מהדברים לדעתי הכי משמעותיים עבור אזרחי מדינת ישראל. לגבי הדבר הזה וגם לגבי תגובת צהל, צריך להתחיל להשליט סדר ביהודה ושומרון. רק אתמול חשפנו בחדשות 20 1258 פיגועים בחצי שנה. פיגועי אבנים, פיגועי תברה, פיגועי דריסה, פיגועי דקירה. 27 מחבלים נורו. כמה מתו? אחד. צריך להתחיל למשול ולהתנהג כריבון בארצנו. אני חייב רק להוסיף על הדברים שלך. הנתונים שאתה מביא זה הרי מהצלה יוש ומקומות כאלה. זה אפילו לא חצי. זה אפילו לא שליש מהכמות. אלה אירועים שדווחו בגזרת היוש על ידי כאלה שנפגעו, לא כולל את אלה שלא נפגעו, שהאבן לא פגע ברכב ובכלל לא דווחו, ולא כולל את עוטף ירושלים וירושלים. ואני רק אזכיר למי שלא יודע, כאחד שעוקב ומכיר את החומרים האלה היטב, בירושלים ועוטף ירושלים יש הרבה יותר פיגועים ביום יום מהיוש. חד משמעי. חד משמעי. במשפט אפשר רגע בועז, אני רק רוצה להגיד שאני לא רק מחזק את מה שאתה אומר, כחלק מהפרסום אתמול אנחנו שוחחנו עם עשרות של תושבים שהם אמרו, אתם מדברים איתנו 1258, אתם יודעים כמה פעמים זרקו על האבן ואפילו לא התקשרתי לדווח, אנחנו מיואשים, דם יהודים הפך להיות הנוזל הכי זול במזרח התיכון, זה המילים שלהם. אז אני יכול לומר גם עליי זרקו אבנים ואני לא תמיד דיווחתי על זה, אבל עוד משהו שצריך לחדד, אולי לא יעלמי לדווח כמו שאני מכיר אותך מתנפל. אני יודע. האמת שבאותו זמן זה היה מביך, זרקו ליוונים, לא היה לי שום דבר לעשות, נסעתי, למדתי לקח לא לנסוע עם כפכפים יותר. אבל יש כאן איזושהי בעיה מאוד מאוד חמורה. אני אגיד לך מה מתסכל אותי בנושא הזה. זה שלעומת כל השנים עברו, אנחנו יכולים להם, אנחנו חזקים יותר, יש לנו את כוח האדם, יש לנו את האמצעים הטכנולוגיים, יש לנו את כלי הנשק, אנחנו יכולים לעמוד על
גאווה לאומית, לעמוד בגאון ולהגיד, אנחנו לא נותנים לאנשים האלה, למחבלים האלה, לתקוף יהודים. ואנחנו לא עושים את זה. וזה מה שהכי כואב לי. אין סיבה שלא. הדבר היחיד שמונע ממני כרגע לבטל, אני לא רוצה להגיד שזה יגיע לאפס, אבל שואף לאפס, כמעט אפס אירועים, זה בסך הכל דבר אחד. החלטה של המדינה, של הממשלה. ברגע שהממשלה תקבל החלטה שהיא לא מוכנה לקבל טרור, גם אם זה רק זריקת אבן, גם אם זה משהו יותר קטן, זה לא יהיה. טוב, בואו אני רוצה לקחת אתכם לשאלה של אורנה לנושא של חלוקת הכספים, זה נכון, שגוי, גם הפן הכלכלי בכלל וגם הפן הכללי של האוכלוסייה בתקופה הזאת. אז אני אגיד, כמו כל דבר במציאות, האמת שזה יותר מורכב מכן ולא. אני קפיטליסט, תפיסת העולם שלי והאינטואיציה הראשונית שלי כמובן שזה דבר היום ונורא, מכיוון שבסופו של דבר מדובר ב-6 מיליארד שקלים שמחולקים בצורה שונה, סליחה, בצורה שווה לאוכלוסייה, כלומר, קריטריונים הם שווים, את הערבה, כילד אחד, שניים, שלושה, ולא לפי המעמד הסוציו-אקונומי. זאת אומרת שיש מישהו שיש לו המון המון כסף, ואולי אפילו לא נפגע מהקורונה, והוא מקבל כסף, ולעומת זאת יכול להיות מישהו, בעל עסק עצמאי, שמה יעזרו ל-3,000 שקל אלה, זה לא נותן לו כלום, זה אפילו לא נותן לו את החמצה לנשימה. אז זה הביקורת שלי, ויותר מזה, 6 מיליארד השקלים האלה, מה קורה איתם בסופו של דבר? א', נראה לי שאולי היה אפשר להשקיע אותם בצורה אחרת, ראשית. שנית, בסופו של דבר, מה המשמעות שלהם? זה שכולנו, כל האזרחים במדינת ישראל, לקחנו הלוואה, ואנחנו נשלם עליה בריבית גבוהה. זה הביקורת. אני רוצה אבל רגע להביא גם את הצד השני. בסופו של דבר, עם כל האהבה הרבה שלי למדינה, ואני מאוד אוהב את המדינה, המדינה לא מסוגלת לקיים כרגע מנגנון שיבדוק למי כדאי לתת כסף ולמי לא כדאי לתת כסף. ולכן, כשהמדינה מקבלת החלטה לא טובה, וזה קורה הרבה, מה שאני סומך זה על האזרחים. והבן אדם שקיבל עכשיו מענק של 700 שקל, של 1,000 שקל, 2,000 שקל, אומר, אני לא צריך את זה. אני סומך על האזרחים שיתנו את זה למי שכן צריך. המדינה לא תדע לעשות את זה טוב, כמו שהאזרחים ידעו לעשות את זה. אני אומר את זה עם המון אהבה למדינה, זה ככה לגבי כל נושא. ביקורת, יש לי מפה עד מחרתיים, אבל אני אומר, מצד שני, צריך גם להבין את המורכבות. אין מנגנון שקיים היום שיכול לבדוק במהירות הנדרשת כמה נפגעת מהקורונה, כמה אתה צריך את הכסף וכן הלאה. לכן חייבים קריטריון אחיד לכולם. אנחנו נמצאים בתקופה שלא ידענו כמוה. לא בארץ ולא בכלל העולם הגלובלי. אנחנו כרגע במלחמה מול אויב לא מוכר. זה לא אויב שאתה יודע, הוא נמצא על הפסגה הזאת, לך, תשמיד אותו. זה אויב שמשתנה כל הזמן. הקורונה היא מוטציה שכל פעם משתנה. כרגע צריך גם להגיד משהו לזכותו של ראש ממשלת ישראל. אם הוא לא היה מנהל את המשבר הזה, ויש עליו ביקורת, אם הוא לא היה מנהל, היה פה הרבה יותר גרוע. כאשר הוא לא נתן כסף, אז אתר כזה או אחר כלכלי אמר, בבריטניה נותנים 500 לירות סטרלינג לכל אזרח. למה הוא לא עושה את זה? וכאשר הוא נתן, החל מ-750 שקלים לכל אזרח, אמרו, ככה לא מנהלים משבר כלכלי. נכון. צריך לקחת אוויר ולתת כרגע לממשלה, שהיא לא הכי מוצלחת שיכולה, הקודמת הייתה הרבה יותר מוצלחת ממנה, לתת להם קצת לעבוד, כי כרגע לא יחליפו ממשלה, גם אם נדרש לעשות את זה. כרגע אנחנו במצב שהוא על גבול המצב חירום, וצריך לתת להם לעבוד. כל הפופוליזם שנמצא גם בתוך הממשלה, גם תחרות בין כל מיני אנשי רוח ותרבות על מי יותר נגד הממשלה, לא עוזרות. הדבר היחיד שהן עושות זה מגבירות את ההדבקה, את התחלואה, וחלילה עלולות גם להגביר את התמותה. אני רוצה, אם אפשר, עוד מילה אחת בנושא הזה. צריך גם להבין שהמתן תשלומים הזה, מתן כסף, הוא תלוי במדיניות. כלומר, אם הולכים לסגר, אז נכון מאוד והגיוני מאוד לחלק כסף. אם אין סגר, אז זה פחות הגיוני, מכיוון שאתה לא רוצה לתמרץ בן אדם להגיד, אני לא אעשה כלום ואני אקבל כסף. המטרה היא כן לתמרץ אנשים לחזור למשק, לעבוד, לייצר, ליזום. אז חלוקת השלומים וזה חלוקת הכסף היא תלויה במדיניות של הממשלה. הבעיה היא שאנחנו עכשיו מקבלים החלטות בתנאים של אי-ודאות. הדברים משתנים מיום ליום. כן, במילה. במילה, צריך להכריז על מצב חירום לאומי, מה שיחייב את חברות הביטוח לשחרר כספים רבים לטובת גם האזרחים וגם לבעלי העסקים. טוב, נראה מה יקרה עם התוכנית הזאת ובכלל עם ההגבלות שאמורות עכשיו להיכנס, הנוספות, כדי שהתחלואה תהיה פחות. יש כאן בריזה מדהימה שמביאה את הריחות של השוק. וואו, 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 פשוט תענוג. הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים, חברים. כאן בשוק מחנה יהודה חזרנו, חברים יקרים. נעלה את השאלה עכשיו של מי? של כפיר אלפסי, ששואל, מה קורה עם החלת הריבונות? עבדו עלינו, כך הוא כותב.
יפה. אחת הסיבות שכל כך הרבה אנשים היו מוכנים לבלוע את הצפרדע, וזו חתיכת צפרדע של הממשלה המאוד משונה הזו, זה שאמרו, אוקיי, יש פה הזדמנות היסטורית, יש לנו חלון, אגב, אני רוצה לחדד, אומרים שזה הזדמנות היסטורית, אני טוען שעם ישראל יכול להחליט על החלת הריבונות מתי שהוא רוצה. אבל יש טענה שמדובר בחלון הזדמנויות, הזדמנות היסטורית כרגע, שיש לנו ממשל מאוד מאוד אוהד בארצות הברית, ומה לעשות אם ארצות הברית תומכת במהלך כלשהו, רוב העולם ילך אחריה, וזה הזמן להחיל ריבונות. אני כבר אמרתי את הדעה שלי, אני חושב שהחלת הריבונות צריכה להיות על כל יהודה ושמרון, כולל שטחי A ו-B, אבל אני מוכן שזה יהיה שלב שלב, שיחילו על חלק קטן ועוד חלק קטן ועוד חלק קטן, עם מראש מכריזים על זה. כרגע אני רואה שלא קורה כלום. אני אגיד לך במה אני חולק עליך, מה זה אני מוכן? אנחנו דורשים שיחריזו ריבונות, אגב יום ראשון, יום שידורי מיוחד בערוץ 20 בעניין הזה של הריבונות, אני חייב לומר, גם אני מוכן חלק ועוד חלק ועוד חלק, אני גם דורש. אבל בלי קשר לתוכנית ההזויה של טראמפ. אין קשר, אגב. אין קשר. רגע, זה נקודה חשובה. התוכנית של טראמפ והחלת הריבונות, אלה שני דברים שהם לא קשורים. באופן תיאורטי... בהתניות של החלת הריבונות הזאת יש קשר ישיר לחלקים מהתוכנית. בוא נגיד שהיו רוצים להחיל ריבונות לפני 3 שנים. זה ההחלטה של מדינת ישראל, לא של אף גוף אחר בעולם. החזון של טראמפ, שכאמור, אני לא מצדד בו כי אני רוצה החלת ריבונות על הכל. החזון של טראמפ, זה תוכנית טראמפ, חזון טראמפ, בסך הכל אומרת שכרגע הממשל האמריקאי מכיר בכך שלעם היהודי יש זכות היסטורית ביהודה ושומרון, והוא אומר מהם התנאים שלדעתו צריכים להתקיים כדי שתקום מדינה נוספת לערבים חס וחלילה. אבל זה לא חוזה בין שתי מדינות, כלומר מבחינת המשפט הבינלאומי אין פה הסכם מה שנקרא בילטרלי, בין שני צדים שחותמים על הסכם. זה לא קיים. אם זה היה קיים, אני הייתי מסכים עם אלה שטוענים שמדובר פה באוסלו ג' ואני התנגדתי גם בתור ילד לאוסלו א' וב'. אבל צריך רק להבין את המשמעות של זה. אני לא אוהב את זה, כי אני לא אוהב שאומרים שמכילים ריבונות על גוש עציון ולא מכילים ריבונות על איתמר ויצהר. למה? מה הם כן למסע ומתן? אני מוכן לבלוע את זה, הם אומרים, כרגע אני מכיל ריבונות פה, אתם הבאים בתור. זה בסדר, אבל זה לא קשור לטראמפ. כן, נמשיך לדבר על זה, אבל לי זה הזוי שאנחנו ב-2020 צריכים בכלל לדבר על ריבונות בארץ ישראל. כן, אנחנו 72 שנים כבר מחכים לריבונות מיוחלת, שאנחנו כל פעם מתחמקים ממנה. לפני יולי אני אמרתי לא אחת שאני די מתלבט האם אני בעד החלת הריבונות ותוכנית המאה, האם אני נגד החלת הריבונות ותוכנית המאה. היום אני יודע שאנחנו כבר באמצע יולי ותכף נכנסים לחודש אוגוסט, שלדעתי הייתה טעות של הרבה מנבחרי הציבור הימניים שהם שמו מקלות בגלגלים לאותה תוכנית. מהסיבה הפשוטה, שדבר אחד היינו צריכים להתעקש שלא יקרה, וזה הכרה במדינה ערבית שתקום בין הים לירדן, ולהכיל על כמה שיותר אזורים ביהודה ושומרון והביקה ריבונות. אנחנו פספסנו את זה, עכשיו אנחנו מתמודדים עם קורונה, וברגע שהקורונה אנחנו נצליח להפסיק לטפל בה, שזה צפוי להיות עוד כמה חודשים, אם לא שנים, הריבונות כבר תרד מסדר היום. ואם הצלחנו להרים אותה לסדר היום, אחרי 72 שנים, עשינו טעות, ועל כן אני חושב שנבחרי הציבור הימנים כן צריכים שנייה להסתכל על עצמם ולהפנות לעצמם אצבע מאשימה, האם הם באמת, לא יודע אם פספסו הזדמנות היסטורית, אבל הזדמנות גדולה. אני כותב את רינת כאן, תחשוב בו, אז אלמלא נתניהו לא היו מדברים על הריבונות בכלל. לא חושב. רגע. קודם כל, בוא נגיד שאם אובמה או קלינטון הייתה היום בתפקיד ולא דונלד טראמפ, מי היה פה מדבר על ריבונות? היו מדברים כימין, כמו שנפתלי בנט בזמנו ושקד וסמוטריץ' כל הזמן אמרו ריבונות וריבונות וריבונות. לא יודע, לא רואה שזה היה איזה משתנה. פשוט קפצה פה עכשיו איזו הזדמנות, אז מדברים. אגב, מדברים זה עוד לא עושים. קודם כל מדברים זה עוד לא עושים, לצערי אני גם לא בטוח שיעשו. אגב, אנקדוטה קטנה, המונח להכיל ריבונות, מי שבאמת טבע את המונח לשון הזה, זה תנועת נשים בירוק, יהודית קצובר ונתיה מטר, הם אלה שאמרו, תפסיקו להגיד, להשתמש בכל מיני מילים אחרות, סיפוח זה כשזה משהו לא שלך. אני כן חושב שלנתניהו יש את הקרדיט האמיתי בחיזוק היחסים עם ארצות הברית, ביכולת לעמוד בצורה איתנה מול 8 שנים קשות של אובמה, וביחסים טובים ולבביים עם טראמפ כרגע, ממשל של הנשיא טראמפ. אבל הרעיון שליהודים מותר לחיות ביהודה ושומרון, זה, עם כל הזכויות לנתניהו, זה לא שייך לנתניהו, זה דבר בסיסי שלצערי חלק מהעם עדיין לא מבין, ובנקודה הזו פחות אכפת לי מה העולם אומר.
הכל אמור להיות שלנו. אני מאוד מאוד מקווה שבמהרה, כלומר בשנים הקרובות, אנחנו נחיל ריבונות על כל יהודה ושומרון, כי כל האזור הזה שייך לנו, ונקווה שזה ימים שלו, כי זה יבוא יותר בקלות. אני אגיד לכם איפה, כותבת כאן אופרה בן שטרית, אובמה לא הרשה לבנות בירושלים. אתה מבין? אובמה, עזוב שכבר בטל קורבנו, וגם טראמפ, עם כל הכבוד שאנחנו רוחשים אליהם, הם לא נבחרי הציבור של עם ישראל, בטח לא שנמצא בארצו ומולדתו. אנחנו דיברנו על זה ונמשיך לדבר על זה. עם ישראל ונבחרי הציבור שלו צריכים לעשות אך ורק מה שטוב לרוב העם במדינת ישראל, רוב העם הוא ימני, צריכים להכיל ריבונות, בלי להסתכל לא אחורה, לא קדימה ולא לצדדים. זה הדבר הנכון לעשות, לעשות צדק עם כל אותם תושבים שגרים שם, ולעשות צדק היסטורי, ולשוב אל נחלת אבותינו, בלי התנצלויות, בלי לחשוב יותר מדי, בלי לפחד ממה יקרה ומה יהיה. כל הזמן היינו חיים פה בפחד, בעשור האחרון, 11 שנים האחרונים, הפחד הזה קצת התאושש. אנחנו היום יכולים באמת לעשות כרצוננו, כי מגיע לנו, נבנתה כאן אימפריה חסרת תקדים בשם מדינת ישראל, ואי אפשר יותר לחיות כיהודים גלותיים. אני רוצה להגיד עוד משהו, זה תזמון טוב, כשכל העולם כרגע מתעסק בקורונה, יאללה, הגיע הזמן שיפסיקו כל הזמן להסתכל מה קורה פה, כי אני מסכים לחלוטין שבסופו של דבר ההחלטה היא החלטה שלנו, אבל כן צריכים להיות מודעים לכך שיהיה לזה מחיר שנשלם. ולכן אני כן מבין מבחינה טקטית שבן אדם יגיד שווה לי לחכות עוד חודש, שווה לחכות לנשיא יותר אוהד. אני עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה, הדרך הזו היא דרך ארוכה. אז אני אומר, הנה, יש לנו דווקא הזדמנות טובה עכשיו, זה בדיוק הזמן להחיל ריבונות. כל העולם מתעסק בדברים אחרים, האום מתעסק בדברים אחרים, קדימה, החלת ריבונות. הדר בן דוד כותבת, בועז, תגיד לביבי שיפתח את השוק. ביבי ראש הממשלה, תפתח את השוק. הנה אמרתי. טוב, יש לנו פה כאן, הלל, תן לו רגע שנייה. מי איתנו? קדימה, בוא, אתה יכול רגע טיפה עם המסכה, כן. ערב טוב. מאיר לוי. מאיר לוי, אתה יכול טיפה להוריד את המסכה בזמן שאתה... כן. מה, אתה כאן בעל עסק? אני בן של בעל עסק, אני דור שלישי בשוק מחנה יהודה. סבא שלי, זיכרונו לברכה, היה פה בשוק. היום אבא שלי מנהל את החנות ואני עוזר לו. חנות של? חנות של אוכל, פלאפל. ועל הפנים שלך לא נראה המצב מזהיר. המצב 30%. 30% עבודה, 70% עבודה ירדה. אנחנו במצב קטסטרופלי, לא מסוגלים. כרגע אנחנו ממש שורדים, מהיד אל הפה. גם כשאני רואה כאן את כל הכמות הזאת, אני לא מכאן, אז אני קשה לי ככה להבין, זה תמונת מצב חלשה, נקרא לזה כך? כן, זה תמונת מצב מאוד חלשה, אנשים קצת יוצאים בערב להתברר, אבל זאת לא העבודה. כשאין תיירות, השוק מאוד נפגע. אנשים מפחדים מהקורונה, גם לא יוצאים מהבית, קשה מאוד, לא פשוט בכלל. מה אתה מצפה, או האם אתה מרוצה מהתנהלות הממשלה, או איפה אתה שם את הנקודה, את האצבע על כל המצב הזה? קודם כל אני אגיד דבר אחד, שמבחינה פוליטית השוק מחנה יהודה הוא כבר לא מעוז הליכוד כמו שהוא היה. אנשי השוק מאוד מוכזבים מבנימין נתניהו בתור ראש ממשלה. לפני כן, לפני בעיית הקורונה ובבחירות, כל הליכוד, כל חברי הליכוד היו פה, ביקרו פה, הם תמיד גם באים לחנות של אבא שלי, יש לי תמונות איתם. כל פעם כשיש בחירות הם באים לשוק מחנה יהודה, ועכשיו כשיש את הקורונה אתה לא רואה אפילו אחד מהם. אז זה ככה... אז מה, מישהו אחר יכול לפתור את המצב הזה טוב יותר? אני שואל ברצינות. בשיא הרצינות אני מבין שבנימין נתניהו מאוד רוצה לפתור את הבעיה הזאת, אבל בן אדם אחד לא יכול לפתור את זה. צריך שאנשי מקצוע ייכנסו לתמונה, אנשים שיודעים להזיז עניינים. בנימין נתניהו ראש ממשלה, יש עליו מטלות קשות ביותר, ואני חושב שצריך לתת לאנשים המקצועיים לעשות את העבודה ומהר. אנחנו כבר יותר משלושה חודשים תקועים, כל הציבור שיתף פעולה בהתחלה, זה הלך טוב, אבל אנחנו רואים שזה לא מחזיק מעמד, ואנחנו חוזרים לגל שבמדינות רבות, דרך אגב, זה כבר הבעיה נפתרה. אם אנחנו מסתכלים על צרפת היום, האיסור שמה להסתובב עם השיחה כבר לא קיים, זה רק המלצה. אצלנו אתה רואה פה שוטרים יותר מלקוחות, אם תהיה פה במשך היום אתה פשוט לא תאמין, מתנהגים בקשיחות רבה, בלי שום סנטימנטים לאנשים, וזה חבל וזה כואב, ומרגישים שהקורונה כרגע לא מטופלת. סגר זה לא מה שיעזור. רן, אנחנו שומעים את הדברים, הזעקה היא לא פשוטה. אנשים כאן עוברים, אנשים שחיים כאן, הם חיים, כל החיים שלהם הם כאן. כן.
והם כל... עוברים תקופה ש... מי אם לא נתניהו? מה, מי יכול לפתור את הצרה קודם, הזאת? קודם כל, הזעקה היא זעקה אמיתית, ואני חושב שמי שלא מבין את הקושי בפרנסה, כשאומרים לך, יש כאן סגר, אני רוצה להגיד משהו בנקודה הזו. הרבה פעמים אנשים אומרים, צוחקים עליי, שאני קפיטליסט, אומרים, הנה, עכשיו אתה חושב שהמדינה כן צריכה לעזור? בוודאי, כי המדינה היא זו שסוגרת לו את העסק. זאת אומרת, המדינה לא מאפשרת לו לעבוד, בוודאי שזה אחריות של המדינה, לפצות. יש כאן איזשהו משהו הדדי. זאת אומרת, אתה מקביל את זה לתקופת חירום של מלחמה. בוודאי, פשוט כאן האויב שלנו, במקום ממדים וסמל מסוים, זה אויב שהוא בלתי נראה בעין בלתי מזוינת. אבל צריך להבין עוד כמה דברים. א', אני לא מסכים שהמצב בכל העולם הוא כבר אחרי זה, ורוב העולם סובלים מזה מאוד, ואנחנו עם המון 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 אחריות שיש לממשלה, שאני באמת חושב שהיא לא מתפקדת בצורה טובה בלשון המתה, יש גם אחריות לעם. אני זוכר שהייתה מחאה פה בירושלים, רק השבוע, שאני קורא לזה מסיבת הדבקה, והמחאה שהייתה בתל אביב, מסיבת הדבקה, אגב, כמובן, גילו שהיה שם חולה קורונה, בואו נקווה שזה מצומצם כמה שיותר. וצריך להבין שגם בלי שני האירועים האלה, כשאנשים לא מקפידים על הנחיות, היינו מאוד מאוד חזקים בגל הראשון. בגל השני המשמעת התרופפה, זה טבעי, כולנו בני אדם, אני חושב שיש לזה גם כן משקל. זאת אומרת, אם כולם היו בסדר, אם כולם היו מקפידים מאוד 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 מאוד, אז החשש שיהיה סגר, ואני צופה שהסגר רק ילך ויהיה יותר חנוק לצערי, אז החשש שזה היה הולך ופוחת. זה גם התנהלות לא נכונה. אני הייתי בבידוד שב, קיבלתי מסרון שגוי, ידעתי מראש שזה מסרון שגוי, שישה ימים ישבתי בבית. עכשיו, אני סבלתי פחות, יכולתי לעבוד מהבית. לכן אני אמרתי, בסדר, אני לא הולך ל... יש עכשיו תביעה נגד המדינה, אני לא שם. אבל אחרי שישה ימים מישהו ענה לי, אמר, נכון, טעינו. זה שלקח להם שישה ימים, אני כל יום, כל היום הטלפון שלי שמע את כל המנגנות שהיו להם. זה שלקח למדינה שישה ימים לענות לי, ואני מבין שהם השתדלו. זה מראה שבמערכת משהו כאן לא עובד, והבעיה הכי גדולה זה מה שאתה אמרת, זה מוריד את האמון שלנו כאזרחים במערכת, ואז אנשים באמת לא ילכו למסכות. אגב, כותבים לנו כאן אזרחי צרפת שחובה, ובניגוד לזה, אבל צרפת לא מעיינת אותנו, אנחנו מעיינת אותנו עסקים כאן ואנשים כאן. אני אגיד לך גם מאיפה עוד נובע חוסר אמון שלנו. אני אישית לא עובד פה כאן בכל שעות היום, אני אישית הייטקיסט, אני עובד בחברת רד תקשורת מחשבים, בהר חוצבים. אני אסביר לך מה המצב שם. יש סתירה בין ההנחיות, וזה ממש ממש קשה. כולם יכולים להעיד שהפריצה התחילה מהרגע שנתנו לאיקאה לפתוח, מאותו רגע כבר חוסר השליטה הורגש לחלוטין. אני אישית חושב שנכנסה שם איזושהי דעה פוליטית, אבל לא ניכנס לזה, אבל מהרגע שאיקאה פתחו את הקניון הזה, אפשר לקרוא לזה ככה, הייתה פריצה. עכשיו, ההוראות סותרות. אם בהייטק אפשר לקיים מסעות, גם תחבורה ציבורית יכולה לעבוד. אם בהייטק חדר אוכל יכול לעבוד, כמובן במגבלות. גם מסעדות יכולות לעבוד. ואם אתה סוגר את שוק מחנה יהודה וסופר יכול לעבוד, אחוזי הדבקה בשוק מחנה יהודה הם 0.7, שזה אזור פתוח. בסופרים 7% הדבקה. הנתונים גם שבאים ממשרד הבריאות, אין מאגר נתונים כמו שצריך, לא אוספים את זה כמו שצריך, הבדיקות לא מבוצעות, לא מבודדים חולים. היום ברור לחלוטין שהקורונה לא מטופלת כמו שצריך, אנחנו מדינה קטנה, עם לא הרבה תושבים, וכן אפשר לפתור את הבעיה, והעם, כל הזמן מאשימים את העם. העם אומר את דברו, אבל אי אפשר להחזיק את העם כשאתה נמצא בחוסר ברירה, והזכרת מלחמות. אבא שלי עבד בתקופות הכי קשות של מלחמות ישראל. המצב לא היה ככה. שתי סוחרים משוק מחנה יהודה התאבדו וביקשו לא להזכיר את שמם, והסוחרים בשוק כיבדו את זה. שתי סוחרים משוק מחנה יהודה התאבדו. אני יכול להראות לך את הקבוצת ווטסאפ של 260 סוחרים משוק מחנה יהודה. כרגע נסגרו 6 עסקים. זה המון, זה המון. אנשים לא עומדים בתשלומים. שוק מחנה יהודה ריק בתחילת שבוע. אנחנו ממש גוססים. והגיע הזמן שמישהו ייקח את עצמו בידיים ויבין את מה שעובר פה. אז אני מסכים עם הכל, אני רק רוצה לחזק נקודה אחת. אמרת, אתה לא רוצה להזכיר עניינים פוליטיים. בוודאי שזה פוליטי. יש גופים שיש להם כוח להשפיע, ללחוץ על חברי הכנסת לפתוח דברים מסוימים. בלי קשר להיגיון, בלי קשר למה יותר מסוכן ומה פחות מסוכן. ולמי יש הכי פחות כוח היום במדינה? זה לעצמאים. בצורה משונה. למי יש הכי הרבה כוח? בדרך כלל גופים כמו ההסתדרות, הם יכולים ליצור כל מיני דברים ביחד בשיתופי פעולה. דווקא לאנשים עצמאים, וכל מי שנמצא כאן יש לו עסק, הוא עצמאי, הוא בעל עסק, זה אנשים שיש להם הכי פחות יכולת ללחוץ על הפוליטיקאים. ולכן אפשר לראות שלא תמיד ההנחיות עושות שכל, משהו, לא תמיד הן הגיוניות. אני אגיד לך משהו, אנחנו לדוגמה, בשוק מחנה יהודה, סליחה על ההשוואה, כן, אנחנו כואבים את כאבם, אבל אנחנו לא נהיה סדרות 2. שוק מחנה יהודה לא יהיה סדרות 2.
אם אמרתי בהתחלה ששוק מחנה יהודה כבר לא מעוז הליכוד, אני אומר לך את זה באחריות מלאה. שוק מחנה יהודה כבר לא יהיה מעוז הליכוד. כי אנחנו לא מסכימים לזה ש... מה הוא יהיה? מה הוא יהיה? הוא יהיה מי שידע, הוא יהיה מי שידע לעזור לנו במצוקה הקשה שאנחנו נמצאים בה, ולא יסתכל עלינו. אתה רואה היום, אבל אתה רואה היום ממשלה שנחשבת, נקראת, נבנתה כך כממשלת חירום. מישהו בכל הממשלה הזאת, אתה מסתכל עליו ואומר, הוא יכול לפתור לי את הבעיה? כן. תראה, אני אגיד לך משהו, מבחינה פוליטית, אני אישית חושב שגנץ עשה מהלך נכון, כי בסופו של שהוא נכנס לממשלה, בסופו של דבר יעבור תקופה, ובנימין נתניהו יצטרך לפנות את מקומו. אם הוא לא יעשה את זה, ואני אישית חושב שהוא לא יעשה את זה, כי יהיה פה איזשהו תרגיל פוליטי, אבל אני חושב שכן. יש אנשים גם מחוץ לממשלה, זה לא בושה להגיד, חברים, אני צריך עזרה, אני כן יכול לקחת לדוגמה את בנט, ובאמת לשים את האגו של הפוליטיקה בצד, וכן, גם את יאיר לפיד, בן אדם צעיר שמוכן לתרום את כוחו, ואני בתור ליכודניק אומר את זה, מוכן לתרום, כבר לא ליכודניק, אבל בן אדם שתורם את כוחו, מוכן לתרום את כוחו, הוא ובנט יכולים לעבוד ביחד מצוין. יש רמטכ"ל לשעבר שמוכן לעשות את זה, את העבודה הזאת, ורק מחכה שיקראו לו. לא נראה לי שאתה ליכוד בכלל לא בכיוון. בוא נשים את הדברים על השולחן. דווקא בחרתי בליכוד, כל הזמן בחרתי בליכוד. אבא שלי חבר ליכוד שנים, ותמיד בחרנו ליכוד. אבל כשאנחנו נמצאים במצוקה כזאת, כמו שעכשיו, ואם חושבים שאפשר לשחד אותנו בכמה מאות שקלים, זה לא עובד, זה לא עובד. רק משהו קטן שאני חייב על ההבדל בין נפתלי בנט לבין יאיר לפיד. נפתלי בנט כרגע משקיע את כל הזמן שלו והאנרגיה שלו כדי לעזור בתור חבר כנסת מהאופוזיציה, וחבר כנסת יאיר לפיד, עם כל הערכה והכבוד, הוא מצייץ בטוויטר ובא בתלונות. כן, אבל צריך גם לומר, גם צריך לומר בכנות, ובוא נשים את הדברים על השולחן. כשראש הממשלה סגר את השוק וצמצם והביא כמעט לאפס את התחלואה, את ההדבקה, את הדברים האלה, ישבו עליו על הראש לפתוח, כולל בנט. לפתוח ולפתוח ולפתוח ולפתוח. כשהוא פתח, למה פתחת? כולם יושבים. אז צריך להסתכל גם על הכל ביחד. זה לא אומר שראש הממשלה לא טעה שהוא פתח, יכול להיות לא היה צריך להקשיב. אבל הסיפור, צריך לשים את הכל על השולחן. היום במצב, שומעים את האזרחים, שומעים מימין, שומעים משמאל, יש כאן גם לא מעט תגובות שאומרים את ההפך. אז כל אחד אומר את דעתו, לי קשה להתווכח ואני לא אתווכח עם בעל עסק שמפסיד וסופק כאן בשוק עצמו. אבל אנחנו יודעים מתמטיקה פשוטה, הרי בסופו של דבר כמה תושבים מתחת לגיל 70 יש במדינה ומעל לגיל, אני בוא נגיד 15, כמה תושבים, בוא נלך סתם לדוגמה. אבל אני אגיד לך למה אני לוקח אותך, אני חייב גם לצאת להפסקה ואני חייב להגיד למה אני לוקח אותך. אתה עכשיו מביא המון דוגמאות ואתה אומר המצב פה לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא טוב, אבל לפני כמה דקות אמרת עד לקורונה היה טוב, עכשיו אנחנו כבר לא ליכודניקים כי בגלל הנגיף לא טוב. אז בואו ניקח את השנים אחורה, המדינה יחסית, איך אמר חבר הכנסת ניר ברקת יום חמישי שעבר אצלי באולפן כאן בערוץ 20, אמר המצב הכלכלי של ישראל הוא עוד מהטובים ביותר מכל מדינות, מרבות ממדינות העולם. הפסקה קלה חברים ואנחנו מיד חוזרים, תודה רבה לך ורק בהצלחה ובשורות טובות. מיד חוזרים כאן לשוק מחנה יהודה, מיד. פתוח כאן בשוק מחנה יהודה, חזרנו כאן חברים לריחות, לחמישי הזה שלפני שבת, פשוט תענוג. אני רוצה לקחת אותך לנקודה חשובה, כי מזכירים לי כאן את האלימות במחאות, רוני כותב על זה כאן, רוני יובל כותב על המחאות, והתקיפת השוטר, הייתה תקיפת שוטר ש... אולי לא יחזור אפילו לשירות. כן, אנחנו מדברים על קצין משטרה, אנחנו לא נחשוף את שמו, למרות שלצערי באתרים אחרים כן עשו זאת, אפילו שזה אסור. עובר ניסיון לינץ' במרכז העיר ירושלים, על ידי המון של מתפרעים מהפגנת השמאל, והוא אומר הערב דרך מקורביו, אני ראיתי את המוות לנגד העיניים שלי. הם דחפו אחד את השני ורבו מי ירביץ לי ויקה אותי. יש לו, על פי השיחה שקיימנו איתו היום, מספר שברים ברגל. הוא יאלץ לעבור ניתוח מורכב מאוד בשבוע הבא, שלצערנו ככל הנראה הוא לא יוכל לחזור לאחר מכן לשירות מבצעי. סיפור עצוב. המקורבים שאומרים את המשפט שלי הכי כאב לשמוע, יותר חמור מהשברים ברגל, זה הלב שלו שנשבר. הוא מעולם לא חשב
שמפגינים יהודים יעשו לו דבר כזה. הוא מיומן בהפגנות עם מחבלים ערבים, הוא מעולם לא חשב שדווקא ינסו לרצוח אותו בהפגנה עם יהודים. כואב מאוד. אני לא יודע אם זה לרצוח, צריך לומר, אבל התנפלו והפליאו בו מכות, ולפני ניתוח, בהחלט... אני אגיד ככה, בוא, אז יש דברים ש... יופי להביא מאמריקה, אייפון, אייפד, דברים שכדאי להביא מאמריקה. יש דברים שצריך להשאיר באמריקה. זה לא מתאים לאזרחים במדינת ישראל. אולי זה מתחבר למה שגיל אבני כתב לי, מייבאים סחורה פגומה מארצות הברית. מייבאים סחורה, זה בדיוק מה שזה. זה בדיוק מה שזה. יש בארצות הברית מחאות אלימות ששורפים דברים, משחיתים רכוש, שורפים רכבי משטרה. מה, אנחנו, זה לא מתאים, זה לא באופי הישראלי, זה לא שייך לנו. הרי כל אחד שאתה תוקף בסוף זה בן דוד של מישהו שאתה מכיר. אנחנו מדינה קטנה, אנחנו עם קטן ומצומצם. זה לא שייך לנו את כל הרעיונות הרעים האלה, את כל השנאה, את כל השריפות, את כל השחתת רכוש, להשאיר את זה שם. זה לא מתאים לנו. לא כל דבר שקיים בארצות הברית צריכים להביא לפה. המחשבה שאנשים יתקפו שוטרים, יש לי הרבה ביקורת כמו על כל גוף המדינה, גם על המשטרה אפשר להביע ביקורת, זה לגיטימי. אבל בסוף השוטרים האלה זה מי ששומרים, אלה, זה מה התפקיד של המשטרה? לשמור עלינו, להגן עלינו, לשמור על הביטחון של האזרחים. זה פשוט לא שייך, אנחנו צריכים להרחיק את התופעה הזו מכמה שאפשר מאיתנו, ואני אגיד לך עוד משהו. במובן הזה אני מעדיף לצאת פרייר במרכאות ולא להגיד, כך היה במחאה כזו, אז במחאה הבאה אני אעשה עוד יותר אלימות. לא, זה לא הדרך, צריכים להוריד את הלהבות בנושא הזה. זה טוב, זה שאתה אומר שזה לא הדרך, זה לא אומר שזה לא מה שהם פועלים לכיוון הזה. רינת כותבת, יש את הסרטון, מי שראה מהצד אמר שזה ממש כמו לינץ', ושלי מושנברג כותבת, השמאלנים האלה הם כמו השמאלנים בארצות הברית, הכל ממומן ומתוזמר היטב, וזה נכון, הם עושים פגישות, הם מתכננים. תראה, ראיתי היום, אלינו גם סרטון וידאו, של מסעיות מגיעות ופורקות סחורה. אדם מן המניין לא יכול להריץ מסעיות, סחורה אני אומר, לפרוק שולחנות ומזרנים, הדברים האלה עולים עשרות אלפי שקלים. יותר מזה, יש פה גם גיוס של התקשורת, מכיוון שחבר אחד אמר לי, מה, לא שמעתי על שום דבר שהיה לא בסדר בהפגנה. אמרתי לו, מה זאת אומרת? מאיפה אתה ניזון? מה אומר? מהרדיו, מהטלוויזיה? זאת אומרת, כל הדברים שאנחנו רואים, אנחנו יודעים את זה בערוץ 20, רואים את זה ברשתות החברתיות, יש אנשים שלא מקבלים את זה. זה כבר בעיה, כי אם הייתה הפגנה של אנשי ימין, שמישהו היה מדבר בצורה לא יפה, ישר זה היה מקבל כותרות בכל ערוצי התקשורת. אני לא רוצה להגיד שכל המפגינים בהפגנה בירושלים הם היו אלימים, אבל היו המון. זאת אומרת, זה לא היה אחד, שניים, שלושה. באמת הייתה קבוצה עצומה שהתנהגה בצורה, ירקו על אשת שמאל כי היה לכיסוי ראש, והם אוטומטית חיברו כיסוי ראש לימין, אז מותר לירוק, כן, לכאורה. זורקים ביצים על משטרה, מחזיקים קרשים ומרביצים. אני ראיתי אנשים עם קרש מרביצים לשוטר, זה לא מתאים לנו. וזה שאנשים לא שמעו על זה, זה אומר שמישהו מגויס לכך שלא ישמעו את זה. כי צריכים להיות מודעים לדבר הזה, ואני שוב, אני קורא פה להוריד את הלהבות משני הצדדים. להוריד, ספגנו, לא לעניין, להוריד את הלהבות, כי זה פשוט לא שייך למדינת ישראל, לא שייך לעם ישראל. אנחנו לא פועלים ככה. זה לא הדרך שלנו, של אף אחד, לא של הימין, וגם לא צריך להיות של השמאל. טוב, אני רוצה נקודה נוספת, עוד פעם האוניברסיטה על הפרק. כן, הפעם האוניברסיטה העברית, פרופסור אשר כהן, נשיא האוניברסיטה העברית, שולח הערב מכתב לכלל הסטודנטים, אנחנו מדברים על מעל 20 אלף סטודנטים, והוא בעצם תוקף את השר, לראשונה השר להשכלה גבוהה, זאב אלקין, והוא אומר, מאז השר אלקין נכנס לתפקידו כשר המל"ג, אנו עדים להתקפה בוטה על הדמוקרטיה, על החברה, על הכלכלה הישראלית, על ההשכלה הגבוהה במדינת ישראל. הוא כרגע התפטר נשיא אוניברסיטת חיפה, הוא כרגע אומר, לקחתי על עצמי את המשימה המורכבת להוביל את ור"ה ועד ראשי האוניברסיטאות, כולנו כאחד נעמוד כחומה בצורה כנגד השר להשכלה הגבוהה. במילים אחרות, אנרכיה באקדמיה. יש שר שלראשונה נבחר כדי לטפל ולעשות דברים טובים, רוצה למנות לראשונה נציגה חרדית במועצה להשכלה גבוהה, לראשונה, 72 שנים, והם עומדים כחומה בצורה מנגד. זה פשוט שערוריה, ואני מאוד מאוד מקווה שהשר זאב אלקין ימשיך את מה ששר החינוך נפתלי בנט עשה בזמנו, ויטפל ויעשה טיפול שורש באקדמיה הישראלית, שמוחזקת היום על ידי גברים, אשכנזים, שמאלנים. תראה, הכי טוב מבחינתי היה אם לא היה תפקיד כזה שר להשכלה גבוהה.
אבל מכיוון שיש, אז באמת צריך לראות מה התפקיד שלו. הבעיה שלי חוזרת לאותה נקודה, וזה אותו דבר לגבי היועץ המשפטי לממשלה, ובית המשפט העליון, והאקדמיה והתקשורת, וכן הלאה וכן הלאה. שיש פה ויכוח על מה פירוש המילה דמוקרטיה. אם מישהו אומר שהשר להשכלה גבוהה הוא פוגע בדמוקרטיה, אני מצטער, עם כל הכבוד ליכולות האקדמיות, כנראה שיש פה איזה שיעור שפספסו לגבי מהי דמוקרטיה. פירוש המילה דמוקרטיה, שלטון העם. ונכון, לפעמים יש החלטות שמקבלים שהם לא מסמכים. אני לא שמח על זה שאני צריך לשלם על צוותא או על הבימה, אבל אני עושה את זה, כן אזרח, והרוב החליט שאני צריך לעשות את זה. אגב, נראה לי כי הרוב פשוט לא מבין שהוא עושה את זה. אבל בכל מקרה, כל פעם שיש החלטה שמתקבלת, שרוב העם רוצה אותה, וקבוצות קטנות שתופסות בעיני עצמן שהן אליטיסטיות לא מקבלות את זה, הן אומרות שמדובר בפגיעה בדמוקרטיה. הן לא מבינות דמוקרטיה, עם כל הכבוד, עם כל אליטיזם, פשוט לא מבינות דמוקרטיה. ולכן זה אותה סוגיה באקדמיה, בתקשורת, בבתי המשפט, בעצם המשפטי לממשלה. טוב, בוא, יש לנו שאלה כללית כאן של אורן, מה ישראל צריכה לעשות לגבי הקורונה. בוא נסיים את הדיון בעניין הזה, את התוכנית. מה אנחנו צריכים לעשות באופן כללי כדי לטפל בסיפור הזה? אז אני אומר את הדעה שלי, אני אומר את זה כמובן ברבון מוגבל, אני מבין במשפטים ובכלכלה ודברים כאלה, לאו דווקא במגפות עולמיות, אבל אני כן יכול לומר... לאו דווקא בבריאות. בריאות זה באמת לא התחום שלי. אבל אני כן יכול לומר את הדבר הבא. אני הייתי ממליץ, במקום להחליט סגר או לא סגר, לעשות חלוקה של אזורים, ירוק, אטום, אדום, לראות מה צריך לסגור, כי כרגע צריך לסגור, וסגר צריך להיות סגר באמת. זאת אומרת, לא שאנשים נמצאים באזור שהוא יש סגור. יש את הדעה, אבל ברשויות, את הצבעים. יש את זה רק שאנשים יוצאים וחוזרים, ולכן הסגר הוא לא אמיתי. לא, אני אומר צבעים, זה... חלוקה של צבעים יש ברשויות. אבל ההחלטה של הסגר שיעלה להזכיר קודם, היא עכשיו הולכת להיות גורפת. ולכן זה, זו איזושהי בעיה חמורה. צריך גם להבין שיש לנו שינוי. ממד עכשיו, מי ש... ספג את המכה הכי קשה, הם היו מבוגרים. אנחנו רואים שעכשיו מי שנהיה חולה קשה זה חבר'ה יותר צעירים, ויש לנו שתי תופעות שקורות במקביל. אחת רעה, אחת טובה. הרעה היא זה שהחולים הקשים הולכים להיות הרבה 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 יותר גדולים במספר. הטובה, שרובם יכולים לצאת מזה. אבל צריך להביא את המשמעות. זה אומר שיהיו יותר אנשים במיטות, זה אומר שיהיה יותר עומס על מערכת הבריאות. אני אומר, לזה צריכים להיערך בצורה חכמה. מצד אחד לאפשר לכלכלה לפעול הכי פתוח שאפשר. מצד שני, לדעת שכשיש התחלה של התפשטות, לעצור את זה. לעצור את זה, כי המחיר הכבד, הכלכלי, ואני באמת לא מזלזל במחיר הכלכלי, אני ספגתי הפסדים מטורפים של כסף בגלל הקורונה הזו, אני לא מזלזל בזה, אבל צריך להבין שאם אנחנו לא נטפל בקורונה, ההפסדים יהיו הרבה הרבה יותר גדולים. לפעמים צריך להבין שאתה מפסיד הרבה עכשיו, אחרת אתה תפסיד המון אחר כך. אנחנו תוך כדי שידור גם מתעדכנים פה בכל מיני דיווחים, מסרים, תוך כדי ישיבת הממשלה עדיין נמשכת. ובאמת אני רואה לפעמים אמירות של שרים ואני אומר, זאת פשוט שערוריה, שכל שר באמת מושך לכיוון שלו ואומר, החלטה קיצונית, זאת החלטה חמורה, זאת החלטה מוגזמת. מה פשר הדברים? יש אנשים מקצועיים, פרופסורים, דוקטורים, מומחים לבריאות הציבור, שאומרים חד וחלק, יש כאן מגפה מסוכנת, ואם אנחנו לא נדע לעצור אותה, זה יעלה בחיי אדם. אז בן אדם שיש לו מחלות רקע, או בן אדם שחצה את גיל ה-70 או ה-80, לא מגיע לו חיים. אני באמת לא מבין את זה. העם היהודי ניחן בכל ההיסטוריה שקידוש החיים זה הערך העליון ביותר עבורו. אז פתאום מה שחשוב לנו זה לצאת למסעדות בסוף שבוע, וכועסים למה הולכים לעשות סגר בסוף שבוע? קודם כל, חיי אדם קודמים לכל. אתה צריך להבין שזה זה לא רק מספר אנשים מבוגרים שיכולים להיפגע מזה. זה יכול להיות חלילה וחס, זה יכול להיות הקץ של מדינת ישראל, מכיוון שמספיק ששני גדודים יקבלו, ידבקו בקורונה, ואז אתה צריך להשבית את כל צהל וכן הלאה וכן הלאה. זה סכנה קיומית. וגם הנושא הכלכלי, מדינה שאין לה כלכלה חזקה, לא יכולה לתמוך בצבא שיגן עליה, ולכן הכאב, ואני לא מזלזל בכאב, זה כאב אמיתי, הכאב הזה הוא כאב שאולי נצטרך לספוג אותו כדי שנוכל להתקיים. טוב, בוא נספיק עוד נושא. כותב עכשיו חבר הכנסת משה אבוטבול משס על התחבורה הציבורית בשבת שהופסקה ברמת גן. הוא אומר כך, השבוע התבשרנו שהקו שפעל בשבת ברמת גן בוטל, וזאת מחוסר עניין לציבור. הכל היה פופוליסטי ולתקשורת, העם רוצה מדינה עם צביון יהודי. אנחנו דיברנו על זה לא מעט בתוכנית, ואמרנו שאין עניין לציבור ואין אנשים בקו הזה, וזה בזבוז כספים רק כדי לעשות דווקא. המון דברים עושים כאן שהם רק דווקא. אני אפילו אתן שרוב השיח שלנו דווקא. אני יכול להגיד אותו דבר על חוק הלאום. חוק הלאום היה אמור להיות מקודם בהתחלה מפלגת קדימה ושני זה, אבל בוודאי הציוויון היהודי של מדינת ישראל, אפשר לראות את זה בשטח, מה קורה בשטח.
באילת, מי שביקר באילת לפני עשור כמעט לא היה שום דבר כשר, היום כמעט לא תמצא משהו שהוא לא כשר. כן, אגב גם אתמול היינו בתל אביב ומתחם ליד, ושאלתי שם אם מקשר אחרי התוכנית, אמרו לי, מה זאת אומרת, בשנים האחרונות פה הכל, הכל הכל כשר, ואנחנו רואים את השינוי הזה. דקה האחרונה שלנו כאן בתוכנית, הלל, כירושלמי, אתה חי פה וגם אתה רן, אנחנו רואים מה קורה בשוק, יש כאן לא מעט אנשים, יש בסך הכל גם שמירה על מסכות, מה שאנחנו רואים, לא אלה שהצטופפו מאחורינו כדי להיות בטלוויזיה, אבל אנחנו מדברים על כולם בסך הכל. כן, בשורה משמחת אני חושב בסופו של דבר, שבאמת שוק מחנה יהודה גם בשעת לילה מאוחרת נמצא מלא באנשים, זה באמת רווח בכלל מדינת ישראל, שמש דווקא בפריפריה, בגלל שאנשים לא טסים, חודש יולי נשארים בארץ, אני שומע על גידול בהכנסות של עסקים, של מתחמי בילוי, זה משמח. גם אם יש חשש שזה ייגמר, צריך להבין שזה לטובת ההמשך. כי אם עכשיו אנחנו לא נהיה בסדר ונלך לסגר, המצב רק ילך ויחמיר. אני רק רוצה לומר, אפילו סחי כמוני יודע שבלעומת ימי שגרה הזה, המקום הזה עכשיו הוא מת. יום חמישי בערב. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים כאן, התמונות שהצופים שלנו רואים, זה נקרא... זה, אני אומר, אני לא מאלה שמבלים, אני לא שתי אלכוהול, חנון כזה, אבל אני יכול, גם אני יודע שבימי חמישי, בשוק מחנה יהודה, בערב השעה הזו, זה מסיבות, זה בלגן, זה אקשן, זה המון המון אנשים. זה שיש אנשים שהולכים, זה נכון, אבל זה ריק, זה מת. אתה רואה שגם יש פה פחות מקומות פתוחים ופחות קנייה, פחות מסחר, זה מורגש מאוד. זה, בשביל האזור הזה, זה נחשב דממה. טוב, באמת, כואב הלב. אנחנו רוצים אבל שהמצב הזה, קודם כל, לפני הכל, זה בריאות. נכון. הבריאות היא חשובה. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. רן בר יושפה, תודה רבה. תודה רבה לכם, טוב. גם הצופים שהייתם כאן, וגם לכל הקניינים, מבלים, תושבי ירושלים, ובכלל מכל הארץ שנמצאים כאן בשוק מחנה יהודה. עד כאן, חברים, האולפן הפתוח. תודה לכם גם חיילי צהל. כמו בכל יום חמישי, אנחנו מודים לכם על העבודה הנפלאה שלכם למען עם ישראל כולו. שתהיה שבת נפלאה, שבת המלכה, ורק בשורות טובות. המשך צפייה מנה. לילה טוב.